20. הלו, זה אותו מרחק, אבל כן, זה שתי דשקונים. We are now live. פרגיש חופשי להמשיך לדבר בזמן שאני מוודא שכל ההודעה מגיעה לכל מקום. אף אחד מכם לא ראה את הוידאו שפרסמתי בקבוצה, נכון? יופי. מה? לא, אמרת לנו לא לראות. ראיתי שזה שם, אבל לא, ידעתי לא לפתוח. יופי. אני לא ראיתי על מה פרסמת, אז הלכת לראות עכשיו? אני החלטתי לא לראות מה אתה... אמרתי, מותר לכם לראות את זה, אחרי שתביסו אותו. אוקיי. אוקיי. יואל, יש לך שאלה כבר שנה בקבוצה, בצ'אט שלי איתך. לפני שלוש שניות. אוקיי, סבבה. לא לדעת. בכל מקרה, האם אנחנו נלחמים בזה או שאתם רוצים לברוח? אנחנו נלחמים, נו מה נעשה? אנחנו נלחמים! אתם נלחמים! זהו, השקעתי בהכנה של היצור הזה, השקעתי בהכנחים את הקרב הזה, זה מקום מעניין, זה מקום טקטי מעניין. בואו עם זה, זה יהיה כיף. כן, בעיקרון יש לנו את הריינג' היטרס בנקודות בטוחות. שזה גם הולך להיות מעניין. ועשית משהו בכוונה להציג לנו? לא בכוונה. יכול להיות שהפסלים אנימייטד והם יתחילו לתקוף. יכול להיות, אבל בינתיים זה נראה שהם החליקו על המשטח, אז אני בספק. בסדר, ברמה סדר, סך הכל צריך להרוג את הצרפתי. לא רע. עשיתי להם דיספל ברמה כאילו 7. אם הם עדיין זה, אז כאילו מאוד מרשים. אתה יודע, נגד, אם אתה נלחם נגד גולם, אני לא חושב שאתה יכול לעשות לו דיספל. זה לא משתק אותו לאיזה כמה דקות? לראונד אחד בלבד. מה? אם אתה עושה דיספל לגולם. אתה יכול לעשות דיספל לגולם? לראונד אחד. כאילו לא, זה לא משתק אותם לאיזה תקופה לא, רק לדברים זה רק לדברים שהם magically animated כמו animated armor, כמו flying sword, דברים כאלו. גלמים תמטית חסינים לקסם? אני לא זוכר איך עשו אותם בחמש? הם לא חסינים, הם עמידים לקסם, יש להם magic resistance. שמע, אם יהיו חסינים לגמרי לקסם זה ישבור את המשחק. יש להם magic resistance. זה ישבור אותם שמע, אתה ראית את הפרק בקריטיקל רול שאת הגולם שיש לו את האנטי מג'יק פילד בעיניים? כן, זה מאוד נבזי מבחינת מעט, כן. זה עיניים שהברברי לוקח ושם על שרשרת. מה? לא הבנתי את זה. זה הברברי שם על שרשרת, את העיניים. מה הברברי? כן. מה הברברי? אוקיי, אתם מוכנים? אני מוכן. כן, אבל אירן, אני עוד שנייה אשלח לך את מה שאמרתי לך, שאני אשלח לך סתם כדי שתראה את השטויות שעשיתי. אנחנו נסתכל על זה אחר כך? כן, בין לבין, זה קטן וחמוד, אתה תבין את זה מהר. תזכירו לי משהו קטן, הטלפתיק בוד לא עשיתי לפני. אני חושב שעשית לא כולל את קיירו ועוקץ. כן כולל את עוקץ? כן כולל. נכון, לא כולל. כן. לא כולל את קיירו, כן כולל את עוקץ. כן, ששגעו אותו. אוקיי, בואו נעבור למשחק עצמו. עוד מה שאתם רוצים לעשות לפני שמתחילים? כן. שבוע לפרופי אתם שומעים עם כיוון של סקול טה-טה-טה. אוקיי, let's have some fun. Alright. יש לך איראן. בואו נעשה מרכוז על הדרך. look at this cute little puppy. וואו, הוא נראה אמיתי כל כך, כאילו עוד היום קופץ מהתמונה. אוקיי, עכשיו המסך גם נראה נורמלי, הכל היה לי אפור. שכחתי לטעון את זה שנייה. בואו נגלגל לו יזמה ובואו נתחיל. אוקיי, איך קיירו 11? כי גלגל ממש נמוך. אוו, זה בסדר. אוקיי, בוא נתחיל את התור. תור צל. רגע, איפה הוא נמצא? אדן, אני שולח לך. לא, אני צריך מרכוז בבקשה. לא מרכזתי? לא. ואיך קוראים לו?
עידן, אני לא רואה אותך בכלל ב... כך. רגע, אוקיי, משהו מוזר קרה פה. מה עשית? מה אני עשיתי? לא, שלחתם לי משהו או לא? לא, יואל הביא תמונה חדשה. אני שלחתי לך רשימת גרפים. ויואל שלח תמונה חדשה של היצור הזה. טוב, אני צריך לעשות את זה קודם, אני לא אכליף אותו עכשיו. לא, זה בסדר גמור, אתה יכול לפתוח את זה סתם כי זה משעשע, אתה יכול לראות בכחול... לא, את שלך אני אסתכל אחר כך, אני מתכוון שאני לא אכניס את התמונה של היצור כרגע, לבולט הבא. פשוט תמכל, אז יהיה בולט הבא. אתם מוזמנים לתת לי מה שאתם רוצים, באמת, מה שבא לכם להחליף, להוסיף, לשנות, תעביר חופשי. הנה, מצאתי את עצמי, אני משתמש בטוקנים שמקבלים עם המפה, כי זה פשוט יותר נוח. טוב, צל. אני עושה מדידות. רגע, עוד מה שרציתי להגיד, זה גם ממה שדיברתי עליו עם צל, נזכרתי. קרבות לוקחים זמן, אבל אתם יכולים לשלוט על כמה זמן הם לוקחים, על ידי הצד שלכם, של התור שלכם, לעשות אותו כמה שיותר מהר. הבנתי. שאלה לי אליך רק? אני התפקשתי, אני מוכן. כמה זמן עבר מה... חדר הקודם לפה שהלכנו מהר, כמה ראונדים היית אומר לקח לנו ללכת? לפי האלף סונג הייתי אומר שלוש. אוקיי, בסדר, לפי האלף סונג, אז תוכל להוסיף לי קאונטר של 5 למיור הרימג' בבקשה? אוקיי. כך. תשתה אותם נותנים לך כלום, כך. אוקיי, אפשר? שנייה, שיר... 5. כן, לך זה. אוקיי. אני אהוגן, ואתה תראה את זה עוד שנייה, כי אני בטוח שאתה לא זוכר את זה. אז אני הולך 1, 2, 3, 4, 5. אני צועק, Oh, that is an ugly, ugly dog. אני הולך לתקוף אותו פעמיים עם דאגר. ברגע שאתה עומד מאחוריו, הוא בועט בך. הוא בועט בי? הוא בועט בך. שלוש עשרה אני מניח לא פוגע. שלוש עשרה לא פוגע. אוקיי. אני אזכור שיש לו סנטינל, בסדר. ואני נותן לו התקפה ראשונה, התקפה שנייה. אני מניח שאחת עשרה לא פוגע. אחת עשרה לא פוגע. רגע, אתה מגיע ביתרון? או בחיסרון? מה זה? זה אמרתי, אמרתי לך שאני אוגן איתך, אני פויזנד. נכון, אתה פויזנד. ממה אתה פויזנד? יס. מהמלכודת שהייתה פה. נכון. לא טיפלת בזה עדיין. לא, אז אתה ככה, דרך הערפל של הרעל, אתה ככה צ'ינג, צ'ינג, ככה חותך את השריון שלו. אני עושה עכשיו את הדבר הבא, יש לי די הרבה לקפוץ למען האמת. אני אקפוץ לפה, ואני אגיד, He has sentinels, call help, I'm poisoned. וזה יהיה התור שלי. בסוף התור שלך, הוא מסתובב לכיוון. שנייה, אני אהפוך אותו כי זה יותר נחמד. פליפ. תיאורטית יש לי עוד צעד. הוריזונטל. אפשר או לא? כן. דרך אגב, אתה עומד על החור עכשיו, החור פתוח. אוקיי, אז הייתי משתגר לפה. כאילו, זה לא... אוקיי. אני רואה את נקודת ההתחלה שלי. אז בסוף התור שלך הוא פשוט ככה קופץ, מזנק, מגיע לפה, ופונה לשיר. תור שיר. אני לא ראיתי שהוא זז בכלל, רגע. הנה הוא, איך לא ראית אותו זז? אוקיי. טוב, שיר עושה לו, שלום! רגע, רק דבר אחד, אני אמור לראות גם פה את הפמיליאר שלי. לא, איבדנו אותם בבום! לא, שלך נמצא פה. שלא נמצא. אני צריך... אתה יודע מה, אם זה לוקח זמן, עזוב את זה לעכשיו, נעשה את זה אחר. אני צריך לשכפל את הטוקן, אבל בסדר, תמשיך בינתיים. אוקיי, אז אני בינתיים אפעיל את זה. רגע, מה קרה פה? אתה לא גרגלת התקפה. מה זה היה? למה, שנייה רגע, נדפק פה גלגול, שנייה. אולי עכשיו?
אז אני פשוט אגלגל ידנית בינתיים. מה קרה? נדפק פה המקרו. You were so on top of everything. לסטן, לסטן. האם אחד מהם פגע? שנייה. 17 ו-17, לא. לא. אוקיי. זה היה מצחיק אם אחד מהם היה פוגע. וכן, ושיר תזמן את נימו לכאן. אתה יכול לעשות את זה לבד? שלום נימו. כן, אחלה. רק אגלגל לנימו את האינישיטיב ו... בוא נראה שזה גלגל. כן, זה גלגל. לא, סיימת. התווסף. סבבה, תור אברוס. אברוס מתעצבן כי שיר הרגע גרמה לו לא לעשות פיירמון. אני חושב שלאברוס אין רייג' אבל בסדר. I would like to rage, you don't have it. אני לא משנה, אני magically rage. תודה רן. זהו, אוקיי. טוב, אני אטיל שאדו בלייד, קרב לפה, ואני רוצה, יש לי 20 פיט עליו. שאדו בלייד זה גם דקה, נכון? כן. רגע, שאדו בלייד רמה 3. כן, לא, שאדו בלייד רמה 3, רק נציין. ואני אזרוק עליו. זה 60, זה 30 פיט, ויש לו קצת קאבר. זה 20-60, אז... ויש לו קאבר. אתה תכף זורק ככה מהחריץ הקטן שיש לך בצד של הפסל. כן, או. טוב, זה הכי טוב שאני יכול לעשות בתור הזה. מי שכח מיסטיסטפ בבית? לא שכחתי, אבל אני רוצה, אני, כאילו אם אני יכול להשתגר. אני יודע שיש לי את זה, לא בתור הזה. אוקיי. אני רק אזכיר לך שאם אתה רוצה את הלהב חזרה, זה עוד בונוס אקשן. ערן? כן. נראה לי שרביט קיבל או אור עליו, או שהוא רואה כאילו זה רגל... קיצר, אני רואה יותר מדי אור על המסך. לא, הוא ספיידר, יש לו בליינסנס. לא, יש לו 10 פיט בליינסנס. אלא אם הוא נמצא על קורים. אם הוא נמצא על קורים, הוא רואה את כל האזור של הקור. ויש לו דארק ויז'ן 30 פיט. כן. 14 לא פוגע. אין לו בליינד סייט, הוא עכביש קטן. 14 לא פוגע. יש לו ובסייט. רק לקיבינימט. סקרול. שאלה. אם אני מטיל לחש מהטבעת, זה הדוריישן של הלחש, או זה בונוס אקשן רק שאני... כשאתה מטיל לחש מהטבעת, הדבר היחידי שמשתנה זה המחיר כבר שולם עליה, זאת אומרת, כל מה שקשור למחיר שלה כבר שולם, ואם יש איזשהו DC או attack action או משהו כזה, זה של מי שהטיל את הלחש לתוך הטבעת מלכתחילה. השאלה זה time to cast. זה מה שאני שואל. אותו דבר. זה... כמו הלחש. אותו דבר, כל השאר נשאר. אוקיי, בסדר. אני עושה... לקפל את הפורטבול הול, זה אקשן? זה אקשן. אוקיי, אני נצמד לקיר ומנסה לגעת בצל. בלי לראות אותו כל כך, עושה ככה. אני נשאר לכיוונך, נכין לך יד לכיף. ואני עושה את זה. אוקיי. הרפל הרעלה פג ממך. אני אומר לו, תזכיר לי לדאוג שיש לך את זה כשאנחנו הולכים לשתות. אני חושב שאולי סקרול יודע שלסר אסטוריישן סוג של עובד על אלכוהול? סוג של. That's my action, because... אלכוהול מוגדר כרעל. אלכוהול זה לא בדיוק רעל.
עוד משהו? זהו. אוקיי, קיירו. אוקיי, אני הולך לכאן, אני רואה את היצור, ואני מטיל עליו אולד מונסטר. אתה לא רואה את היצור. מה זה אני לא רואה? אתה לא רואה את היצור. בוא נראה. כנראה צריך לעמוד פה. כן. אז אני הולך לכאן ואני רואה. אוקיי. הולד מונסטר. הולד מונסטר. כן, הולד מונסטר. שנייה, במקרה שלו אין לו שום יכולות מיוחדות נגד זה. נהדר. אז אני פשוט אסרוף אינספיריישן אחד. מה? אמרתי זה טעות להסכים בדבר הזה. הזהרתי אתכם. יאללה יאללה. אוקיי, וויזדום סייב. אוקיי. סלו קלאפ. עובד! קטן הזה סוף סוף עובד! וחשבתי שהשד שלי נטש אותו. אוקיי, it is held. מעולה, and paralyzed. זה היה אקשן שלי, מובמנט וסוף תורי. תודה לכם. נימו. אז אני מניח שזה אוטוקריט. כן? ואני לא יכול לשנות את ה... את ההגדרות של הקריט, אז 23 פגע? כן. אז נוסיף עוד 2d6. Paralyzed automatically fails saving throws, right? כן. דקס ועוד מה. דקס וסטרנגת, כן. וסטרנגת, כן. הוא שוכב על הרצפה, מסתבר. הוא על הרצפה עכשיו. הפלתם אותו, כזה כאן. פונג. בולט טיפינג. לא, טוב, בסדר. אני גם לא אראה לבד. כאילו הוא חטף על זה 20 דמג', אתה לא שמח שעשית את זה? כן כן, לא, לא, בסדר, סבבה. כן כן או לא לא? כן כן, לא לא. כן כן, לא לא, לא לא, כן כן. אולי, אולי. אוקיי, הוא יעשה wisdom save נוסף בסוף תורו. אני שורף על זה inspiration. נהדר. 18 מצליח. טוב, לפחות עוד inspiration נשרף. לפחות הוא שוכב על הרצפה. הוא עדיין, בכל מקרה, התור שלו בוזבז והוא שוכב על הרצפה. כן. כך ששיר תקבל את היתרון עכשיו. תור צר. הסטאצ'וז לא עשו שום דבר. אני מוטרד. אוקיי. בסדר גמור. רוצה לי לעשות את הדבר הטיפשי שזה לקפוץ לפה. ואז הוא ינסה להתחיל להכות. אתה זוכר את הביקום שלך, נכון? אז צא לקפוץ לפה, ואז הוא יתחיל להכות. יש לו אדוונטג' גם בגלל שהוא קפץ וגם בגלל שבא לי סתם כי הוא על הרצפה. כן. ככה יש לך סניק אטאק בגלל מימו ושיר. בואו ננסה את הסניק אטאק שלנו. חבל שאין לי בלס. 29. אוקיי, זה קורה. 13, 19. יפה יפה. סטאנינג סטרייק. לסניק אין סניק אטק. הקון שלו יחסית גבוה, נכון? אבל זה עדיין ניסיון. אז בוא נראה מה הוא מצליח. סניק סטאנינג. אוו. רגע. יש לך עוד אינספיריישן? לא, לא השתמש באינספיריישן, הוא נכשל. כי היה לו קון טוב, אז לא ניסיתי את זה. אבל בכל מקרה, אני אגיע לו עוד קון סייב ללינגרינג אינג'רי. הוא נכשל שוב. מיינור סקאר. מיינור סקאר זה תמיד לא. מה קורה כאן? תוך כדי שאני עושה את זה אני אומר לו HEAL. אתה ככה, הוא ככה, הוא נפל לרצפה ואז ככה מתחיל ככה ואז כזה ואז עושה לי כזה צ'ינק לתוך הצוואר וכזה. רגע, אז בעצם הוא כבר על הרצפה אז אני עושה לו גוד דוגי ואני אעשה לו התקפה שנייה שגם היא עם אדוונטג' ואין סיבה לסטאנינג סטרייק. מה? לחצתי ולא קצה כלום? אני לא ראיתי כלום עדיין. אוקיי, שבע.
זהו. רגע. כן, זהו. ליטרלי זהו. מצד שני אני יכול להתרחק ואני לא יודע מה הקסמים שאנשים ירצו להטיל פה, ולכן אני כן אתרחק. אז תור שיר. אוקיי, אז שיר דבר ראשון, תניח עליו הקס בלייד קרס. אוקיי. ואני כמובן לא אשכח להוסיף את הדמג' לחישוב. ועכשיו עם האלדריץ' בלאסט המתוקן, היא תנסה לתקוף אותו פעמיים, אחרי היא תזוז לכאן. זהו, הראשון הוא ביתרון, השני בחיסרון. למה? הוא הרי בסטן. לא, צריך, הראשון זה ביתרון, אם הוא פוגע, השני ירגיל. למה? כי הוא, כי בחמש פיט זה ביתרון, כשעל הרצפה, ואז... בגלל זה היא זזה לכאן, שהוא ידחס בתוך הפסל. אתה רואה? אני מרפרש בגלל שמשום מה הקול אצלי קטוע. השני מצליח. אז השני זה 18. זה... זה פחות מהמינימום. כי המינימום אמור להיות 14, כאילו... אמור להיות 18 פה, עם הפלוס 4, לפני הפלוס 4 יצא 12 בקובייה, במקום כשזה אמור להיות מינימום 14. אוקיי, בסדר. זהו? כן, בונוס אקשן אקשן, זה תנועה. טוב, אברוס. נתת את זה כאן גם, נכון. טוב, בלסינג אוף דה רייבן קווין. אוהו. ו-60... 30 פיט, אברוס משתגר לפה, מסתכל עליו, אומר פאק. Keep it friendly. סליחה, אומר דמת, לשוכן מעמקים. Curses. איפה עזר לי? טובה עושה עליו told the dead כי כרגע את מישהו. רגע, מה? למה זה? Right. הוא הצליח. Wisdom save. כן, wisdom save, הוא הצליח. אתה ככה מצלצל בפעמון מולו, ואתה רואה ככה מעליו מופיע הולוגרמה של ג'יימס הטפילד שאומר To whom the bell tolls, it does not toll for this. אתה רואה? שום אפקט. בן של טרול מעמקים. עוד משהו? זה נראה לי הכל. תורס קול. I don't like you. So my authority vested in me. Bane! Bane. אוקיי. Bane. שנייה, אני אבדוק אם אני רוצה... נגלגל קריסטים הסייב. אוף, זה לא טוב. לא, ביין! אני הייתי מביא לו כמה לג'נדרי רזיסטנס האמת. יויקס, את כל מסתכל עליו, מטיל עליו ביין ופותח את המקום ואומר אתה אפילו יותר גרוע מביסמאסטר. אני חושב שאנחנו שומרים על זה, פמי פרנדלי. אחרי שאתה קלאסטים שומרים לאנשים ממש לא נחמדים. אוקיי, טוב קיירו. הולד מונסטר אגן! אני... יש לו רק פלוס אפס, אז אני אשרוף עוד אינספיריישן. אתה צריך 20 טיפ. זהו צריך, כן, האמת. מלא. כאילו... 24. משהו יוצא לו 19 ו... 22. 21 זה עדיין מצליח. כן. הוא צריך לו 20 טבעיות 19 ו-1. לא. בתוך 80 אפשרויות, יש לו פה... אני אחשב עוד רגע, אחר כך אני אסביר את התשובה. אוקיי, ומה ש... אוקיי צוצה, הוא אוסף את הפורטבל הול, ומתחיל לעבור לכיווני. רגע, שכחתי כמה תזוזה יש לו. לא רצית לעשות פרי לסקרול לבפנים?
לעבור את הפסל עולה לו דאבל מובנט. טוב, יש לו ספיד 20, אז כמה זה לוקח לו? כמה תעופה יש לו? כי זה יותר מ-20 כנראה. חכה רגע. יש לו 40, לא? כן, כן, 40. טוב, בסדר, אז. אני ממליץ לך להביא לו לעוף. כן, כן, לא, הוא יעוף. סל, יש בעד בדיסקורד? כן, עידן עוד מעט כזה, לא היה לו דוק. כמה זה לוקח? כמה זוזה יש לו? שמונה קוביות. זה פשוט עולה לו 20, אז 25. אוקיי. סבבה, אז הוא יהיה עופד לכאן. וזהו, מה קיירו עושה? קיירו כבר פעל. נכון. נימו. נימו כמובן נושך, ו-17 לצערו לא פוגע. לא, לא חדר את השריון. הוא פר אליי. הוא פר אליי סטנד טרופס. סטונד. אוקיי, בשביל שהוא לא יבלה את כל התור על הרצפה, אני שוב, וזה ה... כמה אינספרשן יש לך? זה האחרון. זה האחרון. כי הוא השקיע הרבה במפלצת הזאת, וחבל בשנה. כן, פעם באה, פעם באה גם לג'נדרי רזיסטנס. אמרתי את זה עכשיו. אוקיי. God damn it. טוב. תורצל. All righty. 1, 2, 3, 4, 5 בערך, משהו כזה. סקרול, אספת את החור. לא. החור אצל עוקץ. החור אצל עוקץ. אוקיי, בסדר. אני דרך אגב חושב שצל צריך אל ונאקו עושה. בשביל מה? אתה עושה מלא אדוונטג' כדי שלוש קוביות. אני חושב שאני צריך יותר נזק כדי שהאדוונטג' הזה שווה משהו. טוב, אני אתחיל עם סניקי סניקי ואני אתחיל עם אדוונטג' ובואו ננסה את זה. 27. זה עובד? אז 12... נזק? תיקל, יש רגע, סטנינג סטרייק אני מבטל, אני לא רוצה לעשות סטנינג סטרייק. אוקיי, אני מבטל על הסטנינג סטרייק. לא הורדת קי פוינט על הקודם. אתה צודק, אתה צודק. נכון, זה קריטי אוטומטי. עוד שבע זה יוצא, המינימום שלך אמור להיות 12 ועוד 5, 17. זה, כן, זה עובר. כן, ואני אתן עוד מכה עם אגרוף. אגרוף, ענר. שתקת שעה. 16 לא פוגע. 16 לא פוגע. אורייט, אחרי הכיף קיופות הזה, אני עושה פלופ, ואני פה. אוקיי. אני אוריד את אחד הסמלים עכשיו בסוף תורך ותור שיר. למה? הוא חשבתי שהוא אוסף סמלים. הוא החיה הכי מאותרת במבוך. ותתקוף אותו פעמיים. שניהם פוגעים. שניהם פוגעים, אז 1d10 לראשון, 1d10 לשני. אז לחשב, בוא נעשה את זה. כן, עוד משהו? ועוד 4 ועוד 9 ועוד 10 48 נזק, אתה יודע מה? קוויק אנד אלדריץ' בלאסט. זה 48 נזק לראשון. ואני מניח ששניהם פגעו? כן. עוד 2d10. ובוא נראה מה יצא לי פה. אוקיי, וזה יצא לנו 10 ועוד 4 ועוד 6 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 7 ו-39 לשני וכן, ותזוז פעמיים אחורה סיימת, ושיר סיבה את תורה מאוד שמחה עבורס? ופעמיים קונס... 4 פעמים קונסייב ולונגרים וינג'רי עכשיו אני לא יודע מה לעשות. לא, אני אגיד לך מה, כי אני רוצה, אני דואג לקיירומס, כן. אני רוצה את הגופה הזאת, אבל כאילו טוב, אני אנסה, אני אתן מכה ראשונה עם ה... קאדו בלי, איך זה ילך? זה ביתרון.
5 ו... עוד 3 8 כן וואו אם רק היה עכשיו פאף טו דה גרי וואו 3 די... 8 כן 8 לא אז... רגע זה יוצא 22 דרך אגב, המינימום שלך פה זה 28 לקריט הזה נכון וואו אז בסדר, עוד 6 אוקיי, הוא נראה עדיין בסדר, אז אני אתקוף עוד אוקיי 3, 8 כן? פשוט תכנס על הכבר, תכנס על ה... לא יודע לחץ למעלה, כי כבר עשית את הגלגול כן, לא, זה פשוט תקוע לי מה יש לך עם המקן לא? כן, לא, לא? זה מתפשט גם שחור לבן אילה מתחיל עם זה גבר אישה זה פשוט מתפשט אז 32 אוקיי יואל, בתור רבע פנים אין לך זכות לדבר היי, אני רוצה פה איירו! יור טיים, גו! אני בא, אני בא סקרול אני קאמינג, אני קאמינג אבל שלא יישאר לו כלום סקרול מגלה את המקור שלו מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה ואין לי שום דבר שאני רואה שיעזור פה, אז כאילו... אני ישר פה מאחורה ואחזיק את הבאים. אני תופס את הפסל שלא יזוז מהמקום. קיירו. אוקיי, מעולה, אז יאללה, אני יורה עליו שני אלדרידס בלאק. בתקווה שתפגה, רגע, תנחשוב, כן, זה מה שאני עושה, זה מה שיש לי לעשות. אז יאללה. אתה אומר ככה את כאן... זה לא דיסאדוונטג' כי הוא פרלייז, אז... זה נקי, זה נקי. אוקיי, אוקיי. אז רואים ככה את כאן, רואים ככה... ומחתי את הגופה הגדולה הרספון. כן, טוב. אני הייתי מביא לעוקץ לתקוף. הנה, בזבזתי את התושב. אתה נכון להרוג משהו ולא הצלחת? בסדר, האמת שאני כבר אתן אז אני אתן כבר לעוקץ ללכת ולעקוץ אותו באדוונטג'י עלינו אבל כבר השתמשת באקשן שלך זה בתור הבא צודק בינתיים נימו נכשל בלפגוע נימו נכשל אז בינתיים אני שולח את עוקץ אליו כן, אוקיי בוא נראה אם הוא הצליח לצאת מהפרלייז הזה רוב הסיכויים שלו רגע, אמרתי נכון. ברגע שאתה אומר רוב הסיכויים שלו, זה כאילו זה כזה, אתה... הוא מבקש את זה. קרה במישהו, מישהו למעלה יושב, כן? צל? מפה, מזנק לכאן, מסתכל לו בעיניים, ואומר לו, I don't know if you even had a purpose in life. ואני הולך באדוונטג' לעשות לו עם סניק אטאק אחד כזה 28 יש לי עוד שני D6 אמרנו כן אוקיי מה מצבו? ככה ואני אתן לו עוד אגרוף זה פוגע בלי הסניק אטאק זה רק 11 כן אבל יש לי עוד זה אוטוקריט שניהם כן לראשון הוא כבר עשה אוטוקריט שני זה בלי סניק אבל עדיין זה עוד אז 15 סך הכל אז 16 סך הכל אוקיי did I kill it?
Yeah, you're dead. Ooh. אתה ככה קצת במכה האחרונה, פשוט ככה מפרפר קצת בתנועות האחרונה שלו, פשוט ככה פרק על הרצפה. אני פונה לקיירו ואומר, מהר, לפני שהפסלים יחזרו למקום שלהם, בוא נשים להם בדרך את הבור. למה? אתה רוצה לקחת פסל הביתה או לא? תור שיר. הוא ישבור את כל מה שיש לנו בתוך הפורטבול הול, לא נוכל להוציא. כן, הוא ירוס את כל הפורטבול הול. אוקיי, אז נראה מה. שיר עושה דבר כזה. היא הולכת לכיוונו ומנסה לנתק תופר עם עם הזה שלה, עם המקוש, עם המקוש, עם העת, עם עת החפירה. אוקיי, גלגל התקפה אני מניח. התקפה עם עת חפירה, אני לצערי מניח שזה כוח. כן. אוקיי. אחד. שיר מנסה עם איזה חפירה לנתק. היא מנסה ככה לכוון לא יותר מדי, לא לקחת יותר מדי אצבע, פשוט ככה קלינג ישירות על הרצפה. אתה שומע צחוק מגילים. אני די בטוח שזה פשוט לא מספיק חזק כדי לעבור את הכלב. חבר'ה, תגידו, יש לי שאלה, הכלב הזה, אם אנחנו עכשיו לוקחים אותו ומאלפים אותו? דרך אגב, הכלב הזה התנדף, כן. אברוס. הוא התנדף. רגע, אנחנו עדיין ביוזמות? כן. חברים, אני מרגיש שעדיין יש קרב. אברוס, מה אברוס עושה? אני לא זוכר אם רשמתי משהו על הפסלים. Let me check my notes. אברוס מחטט בטירוף בספרים אברוס, כן, אני כאילו אוקיי, אני מסתכל ומחפש אם יש איזה כיתוב, משהו מיוחד בחדר שתפסנו. האם זה אומר שאתה מוותר על ה... על ה... נו. תור שלך. על הסונג, כי אתה עוצר לרגע. כן. אוקיי. אתה יכול להמשיך לשמור ריכוז על השאדו בלייד. סקול. סקול מתחבא מאחורי הפסל וצוחק על שיר בקול עמוק איתי, כאילו הפסל צוחק עליו. קיירו. אני משתמש ב... צריך לגלגל משהו, לא? מה אתה מחפש בדיוק? מה אתה רוצה לעשות? כל כיתוב שיצביע לי על מה... אם יש איזשהו חידה, משהו לחדר. גלגל היסטוריה ביתרון. שנייה, אני רציתי גם לשלוף את המידע על ה... על הקומה ששכחתי. חדר 33. אתה משווה בספר שיש לך על הקומה הזאתי, אנחנו רואים ככה, המצלמה ככה מסתכלת עליך, עוקב ככה על דפים, מחפש, מפשפש, ואז היא פשוט ככה עולה קצת למעלה, ואנחנו רואים את הטפסטרי שיש על הקיר, את השטיח הקיר, ורואים שם את ככה איזשהו גמד מפואר, ככה מרביץ לדבר כזה עם הקוש ענק, הוא וכל החברים שלו, ואז אתה מוצא ככה פחות או יותר את אותו תסריט בספר, וכתוב שם בכמה שפות גולברון, שזה מילה מפלסת כלשהו בגמדית, ואתה קולט את זה שהדבר הזה הובס על ידי קינג מלאר ונקבר פה. אוקיי, אני אומר להם את זה, כאילו חבר'ה, אתם עדי המלך שהיה פה. אז בוא נפרק אותו וניקח את החלקים. מה קייר עושה? האמפ שלי מגיע לכאן, מוציא את הפורטבול הול ואני נכנס אליו. אוקיי. מה שקורה כאן. אני
והגופה נדחפת אחורה כשהפסל זז, ושיר נדחפת אחורה כשהוא זז שוב. פרצל. אם סקרול עדיין יחזיק בפסל, אז הוא נגרר איתו. סקרול דאר. צל ישקיע מעט מהמובמנט שלו כדי לגרור את שיר לכאן. אני מדבר אותך, קופץ למעלה, תופס לה ומטטש, או ש... ואני הייתי רוצה, לפני שהפסלים יחזרו למקום שלהם, לראות אם אני מספיק לחפש דברים סודיים מעניינים במקום שהם הולכים להגיע אליו. You're giving investigation. I kind of have the movement, so I don't care about that. Okay. Investigation. 18. לא, אין שם שום דבר. Alright then. כאילו, נגיד שהלכתי גם למקומות האלה, אז אני כאילו אשאר במקומי כדי לבטא את זה שזזתי. זהו. אוקיי. שיר. שיר עושה דבר כזה. היא יורדת לרצפה פה, שולפת... לא, היא עומדת פה, פותחת את הפה של היצור, ומנסה לחפש אם יש לו משהו בבטן ששווה. מה אתה חושב אם מתאים לזה? אני לא בטוח אם זה investigation או medicine או survival או מה. לדעתי קודם כל זה strength. לא, באמת, כן, בוא נעשה את זה ככה, בוא נעשה את זה סוג של skill challenge. גלגל אתלטיקס. אתה רוצה לגלגל inspiration? אמרת את זה פחות או בשנייה שזה הופיע לי. אתה, מה שצל רואה זה, אני מדמיין עצמי שזה ככה, הפסל זז, ככה דוחף ככה את שיר שלא הייתה מוכנה עם המטטה, ואז ככה, מה לכל ה... באיזשהו זרועות ככה תופסת את ה... מחוץ לפריים, ואז אנחנו רואים ככה את צל, כשהיא יורדת עם צל לידה, ואז היא נעמדת ליד הבולט, מניחה את המטטה לרגע, ופשוט דוחפת את הראש לתוך הפה שלו, ונתקע קצת בין השיניים. השיר אומרת בקול, נו, צל, תעזור לי להיכנס פנימה, תחוף אותי לבפנים. אברוס. מה את עושה? הרגע, אני אומר לך שזה חוזר לחיים. How stupid can you? Because the answer is a lot. אני, לא, אני רוצה... למה נראה לך שיר שואל את אברוס כל פעם שהיא מחפשת לדעת משהו? לא, אברוס יבלה את התור בלהיות בהלם. זהו, כזה פעם עושה! רגע, אבל... רגע, אבל שנייה, למה הוא חוזר לחיים? לא יודע, כאילו, כי ראיתי אותו מביס את הצור הזה פעם אחת. גם זה... נכתב שהיצור כבר פה. ברונר טרו סילבר, אני חושב שזה היה השם. כי רשום לי שפשוט השם הזה. זה נשמע שם של גמד, והוא הביא איתה גם את היצור הזה פעם אחת, ותביא את היצור הזה פה. אוקיי. כאילו הוא צועק עליה, זהו, זה מה שאבא. שיר! שים משם! סקול. שים משם, שיר! סקול? סקול מנסה למנוע מהפסל לזוז חזרה למקום שלו. אוקיי, אתה ממשיך ככה להחזיק פה, קיירו? קיירו בתוך הבור, מה אוקץ עושה? אנחנו שורה שהפסל זז. זהו, אוקץ משדר לו. לא, הוא לא משדר לו. מה הוא לא? לא, בעיקרון, אם, זהו, אוקץ הגיע ובדיוק פרס את הבור וקיירו נכנס פנימה, הוא עדיין לא סגר אותו. אוקיי. אין מישורים שונים. אבל יש לנו אפקט. בסדר, בסדר. אז בוא נגיד שאני מחכה לפעולה אחרי שהבור יסגר ויפתח, אבל, ואז בתור של אוקץ נכנס פנימה ואומר לי, בוס, הפסל זז. אז אני אומר, נו באמת, אני יוצא מהבור. אני חוזר לכאן. אוקיי. קיירו, רוגז כזה כאן. דרך אגב,
אברוס לא צועק באמת, זה כולם שומעים את זה חוץ מקיירו. אה, מעולה. זה הכל במחשבה. הבנתי. קרול עוד פעם זז. אז אוקיי, כנראה מעביר לי, כי אמרתי לו להעביר לי רק את הדברים החשובים שאתה חושב שהוא עומד לחזור לחיים. סקרול לא שכחה להיגרר כאן, פסט הדברים אותך. אולייט. בלינק. Searching for interesting hidden compartments. גלגל אינבסטיגיישן. Where's my investigation? 19. לא, אתה לא מצא שום דבר חבוי. אוקיי, את ולא הייתי שם עדיין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נראה לי שבשביל לזרז עניינים וכי לא נראה שאתם הולכים לעשות משהו שטויתי יותר מדי, אז... רגע, עוד לא טוב של אידיה. אז הפסל זז עד המקום שלו, סקרול נגרר איתו, הפסלים האלו גם לאט לאט חוסרים למקום, ואתם נשארים עם גופה של בולט. גלגל, אילן, גלגל אתלטיקס שוב. אני רק רוצה להעביר, שיר עדיין מנסה לתפוס אותו, היא לא רוצה מנסה לצאת החוצה. כן, כן. אם אתה מנסה משהו כרגע, קצת תקרו בפה שלו. אחרי מספיק זמן היא תצליח. אתם רואים ככה את שיר ככה מפרפרת בפה של היצור הזה. חצי בחוץ, חצי בפנים. כל רץ מאחורי שיר, לוקח תוך כדי שהיא מנסה להיכנס לצאת ווטר, היא מנסה לנסות, וקושר את הסרוכים בנעליים. אם היא לובשת נעליים סרוכים. איך אתה קושר נעליים שהם חלק משריון? לשריון יש הרבה רצועות וסרוכים. אתה מחבר את רצועות האור שמחזיקות את ה... כן, כן. גלגל סלייט אוף הנד בחיסרון, כי היא קצת מפרפרת לך. היא מטרה נעה. אני מטיל על עצמי בלי... גיידנס. גיידנס. תטיל עליה. שימוש נהדר באלים. אוי ואי ואי. בסדר, עוד פעם. נינה. אתה הבאת עכשיו דיסי של 23. אני חושב שאברוס, שאני ככה בוהה שם בהלם, אני חושב נכנס יותר להלם כשהוא רואה איך הציפור הזאת עם ידיים שלא ממש נועדו לזה, לפי ככה פורס רצועה חניקה, אז מבחין מפה ככה, תוך כדי שהרגליים ככה נעות באוויר כזה, וזה חבר אחת לשנייה. אני יודע שאני טכנית לא ראיתי את זה, אבל אני רוצה שכן ראיתי את זה, כי כל הכבוד לסקרול, אני בתור סלייט אוף הנדיסט מאוד גאה בו כרגע. אתה יכול ככה, אני יכול ככה להגיד שצל ככה נכנס פנימה, והוא רואה, הוא רואה ככה את סקרול עומד ליד הדבר הזה שהוא עשה, ואני כזה, טאדה! וואל, פריקינג, דאד, רגע, שיר ואני מקושרים טלפתית. נכון. אני אומר לשיר, לא לשיר, לסקול, well done, כולם שומעים את זה. אתם כולכם מקושרים. כולם שומעים את זה. אבל הוא אמר well done, הוא לא אמר לבה מדובר. כן, בדיוק. מה אתם עושים? שום מידת בשר עכשיו. טוב, אולי בואו נמשיך, אני אומר, אני חושב את הפורטבול מתחת לבולט הזה ושמישהו יסחב אותה. אני חושב שהוא גדול מדי בשביל להיכנס, יש לך יותר מדי דברים מתוך הבור. אה, באמת? הוא יותר גדול מהבור? זה לא שיותר גדול מהבור, הבור כרגע מלא מדי. כן, צריכים לרוקן אותו. יש לנו שם שריונות ששווים מלא זהב, הם תופסים את רוב המקום. הבנתי. לא מכרנו את השריונות האלה? די לא. לא את החדשים. לא את של ההנדור. טוב, תקשיבו, אני מרגיש די בטוח שאני מסוגל כרגע לפתוח את ה-heart of the mountain. אתם רוצים שנלך לנסות? למה אתה מתכוון שאתה מסוגל לפתוח את ה-heart of the mountain? זה ויברציה פנימית שאני פתאום מרגיש. אתה מרגיש ויברציות. שיר אומרת לכם טלפתית, תעזרו לי כבר להיכנס לבפנים לראות מה יש לו בבטן. הוא כנראה טרף אוצר טוב. סקרול דוחף אותה. אני אלך לעזור לשיר, אני אלך לעזור. רגע, סקרול דוחף אותה פנימה ואז מתיישב על הראש.
גלגל אתלטיקה. אתלטיקס? כן. וזה בסדר, כל מה שהיא צריכה זה להגיע לקיבה. שם היא תפגוש חומצה. תקשיב, לקרישים בעולם שלנו יש מלא שטויות בקיבה שהם מקיים החוצה. גם זה יש. גם, סקור ככה תפסת ככה, לא מצליח, היא תקועה בפה שלו. טוב, מהיום, אני עוזר, אני עוזר. מהיום, אוקיי, מהיום. מי יותר חזק? וואו, לא. אוקיי, בסדר, קצר, תשאירו אותה ככה, מהיום תהיה שיר בולט הד. אבל נותק כאן בבולט you think. אתה מבין שנתת עכשיו לשיר את התואר שלה? שיר בולט הד. כן. יום זה מה זה השם שלה. יום יבוא ותעשה שלך שרג' ותעבור דרכך. כן, ממש. טוב, אני בא. אני לוקח את הפורטבל הול. ואני עושה איזה סיבוב קטן. אם הוא כתוזב אותו. I steal it from him. אתה לא יכול לגנוב משהו שאתה לא רואה. אני רואה, הכל אני רואה. אוי, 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 בליינד. הוא רואה הכל. אתה והבליינד קצת הארור שלך. יפ. קח אותו. כן, גם אני חושב לעצמי זה סוג של טרמינטור ויז'ן ככה, אנחנו רואים ככה את זה מסתכל מסביב, הכל כרגיל שחור לבן, ואז כזה ג'ווום, ורואה ככה את עוקץ זוהר בחושך. אני יוצא לטיול בינתיים. טוב, אני שולח תוקץ איתך. כן, אני נוסה לבוא ואני כזה טוב. לא, זה לא עובד. בואו, אולי ננסה לפתוח לו את הבטן ופשוט להוציא את הדברים. שיר. שיר, בוא ננסה לפתוח את הבטן פשוט. אני בדרך, אני טיפה תקועה פה, אז אני יכולה לחשוב שהדרך הטובה היא פנימה. אני לא רוצה להיות מסודחת לצאת. אוקיי, בואו נתקדם כבר. היינו פה כבר. די עם השטויות. בסדר, תעזור לנו שנייה לפתוח את הבטן שלו. להציק לנו. תשאירו אותו ככה. אוקיי, הסלייד את אופן. כן, אני אקח גם חרב ואני כאילו... אנחנו לא נרגיש הרבה בהבדל. גלגל התקפה ביתרון. אפשר גם לגלגל סניק אטאק? סתם. כן, למה לא יש לך יתרון? אוקיי. זו דווקא יכולה להיות אחלה של כסדה. עם רייפייר אתה לא תחתוך שום דבר. 25. זה מה שיש לי כרגע, כאילו. אתה מוצא מקום בין הלוחות שריון שלו, פשוט ככה חותך קצת, זה לא פתח גדול, אבל יש לך גישה לבפנים. תלחץ יד לשיר. אוקיי, אני אומר לשיר, טוב שיר, תעשי את מה שאת צריכה לעשות, ואני מחפש את קיירו, איפה קיירו, הנה קיירו. מישהו רוצה רק למשוך לי את הרגליים החוצה? אני אמשוך את הרגליים. לא. וואי, אני לא מאמין איך אנחנו מסתובבים איתם. וואו, איך הם. מצד שני, יש כמה מהם שאני ממש מרוצה ששכרנו איתנו. אני מסתכל ככה מאחורי הגב שלו לשיר שעדיין הראש שלה בתוך הבולט והרגליים שלה ככה החוץ. כן. מה שכן, היא עשתה הרבה נזק בתור. היא עושה גם הרבה נזק מנטלי באופן כללי. היא עושה גם הרבה נזק, נקודה. לא הבנת למה אני מתכוון. היא עושה הרבה נזק. טוב, צל, תדווח לנו ברגע ש... לא כאילו דאמג' HP דאמג', היא עושה הרבה נזק. זהו, עושה נזק נקודה. כן. לכולם. אני מאוד מרוצה שלפחות יש איתנו את סקרול, כדי שהיא תקשיב למישהו. כן. תוך כדי שאתה אומר את זה, סקרול מנסה אקטיבית למנוע ממנה לצאת. אתה... אירן, אני מבקש שלצאת יהיה אקרובטיק. לא, זה יהיה אתלטיק מבחינת סקרול ושיר. אוקיי, אז מה שעזר... אין פה מה לעשות אקרובטיקה פה, זה תכלס כוח נגד כוח. לא, לדבר להשתחרר בקשר בעיקרון, שזה כמו לתנוח. באמת יש סיכוי נגד סקרול. לא. תראו לך את שריקך מפרפרת בחוצה, נראה כאילו נסגר למשוך את זה מהחוצה, ובינתיים סקרול נראה פשוט מניח ליד על הגב או על התחת או משהו שמשאיר אותו בפנים. סקרול אתה צריך... טוב, אני פשוט עוזב, אין לי כוח. הקטע שמצאת, אני יכול לבקשה לשאול אותו? אגב, רק מה שאמרת בעניין סקרול, הוא יעיל, הוא הציל את החיים שלי פעם אחת, אבל הוא פנאט מטורף, אז זה לא מאוד עוזר.
מה אתה רוצה לשאול? אתה צריך לזכור שאנשים שאנחנו מתעסקים איתם הם כלים. השאלה היא איך אנחנו משתמשים בכלים האלה? They're instruments, they're very dull instruments. כל פשוט הוא גרזן חלוד. תשאיר, חרב פיפיות. אני יכול בבקשה לקבל את הכתר שמצאת, לשאול אותו? בבקשה, כך. מעולה. תן כתר שנמצא אצלי. רק שכן, רק שהוא אצל אברוס. אוקיי, אז אברוס זה מתי שאתה גם באמת פה. יש פה עוד רשימה דברים שאני מאוד אשמח, כמו לבגדים היפים המלכותיים שמצאנו. זה נהיה לי גם אצל אברוס, לא? אז אברוס, אני אשמח לשאול את כל הדברים האלה. אני די בטוח שאין לי כבר בחור. כאילו, אין בחור. אין בחור. אני שולף אותם. אין בחור. ואירן, אתה לא חייב לעשות את זה עכשיו, אבל אני שולח את רביט לנופש קל. פוף. פוף. טוב, חבר'ה, אני רוצה ללכת לנסות לפתוח את Heart of the Mountain. אני אשמח שתצטרפו אליי. אני חושב שאירן יגיד לי ששיר יכולה לנסות להשתחרר שוב. באיזשהו שלב אני מניח שתצליח לצאת החוצה, זה רק עניין של כמה אתם רוצים להמשיך עם זה. טוב, אז צל כן יבדוק את הבולט בינתיים. צל, לפני שאתה הולך, תגיד לי, מה האינטרס שלך לבדוק את The Heart of the Mountain? כי אני מניח שיש כאן משהו שאתה רוצה משם. יש פה אוצר. בדיוק ככה. זה כספות. כספות פה מעניינות אותי מאוד. כן, זה נכון שזה כספת, אבל יש לך אולי איזה משהו... שאתה בעצמך מחפש שם, אני מרגיש. כן אותי אם אני... יש משהו שאני בעצמי מחפש פה במבוך כולו. אבל כשאני אמצא את זה אני אראה לך את זה. בסדר גמור. כל עוד אתה ממשיך לעזור גם לי, אתה יודע איך אתה יכול לעזור גם לי? אני בכיף גם לך. אתה פספסת את העירייה אחרת היית מקבל עוד הזדמנות? אני... כן, מצד שני הוא היה משותק, אתה יודע, זה לא היה כל כך קריטי להרוג אותו כרגע, אבל בסדר, בסדר. I hear you guys. חבר'ה, בואו נתקדם. אז בואו נגיד את זה ככה, שירה... רגע, אני פונה לאברוס, ואני אומר לו, כמה זמן ייקח לך להכין Unseen Servant? ואני אומר לו, אני רוצה שאתה תכין את האנסין סרבנט, תשים אותו במקום סקרול, ואז סקרול יוכל לבוא איתנו, ושיר לא תדע שלא תשכים אותה כזה. זה 10 דקות, אז כאילו, אני לא יודע אם הוא יצליח להחזיר 10. זה שווה, היה, טוב, אוף פליי, היה לנו חוק בצבא, שאם זה באמת מצחיק, זה שווה את העונש. זאת הגישה שלי כרגע. זה מה שאני אמרתי עד שגרבו אותם. אוקיי, כן. אוקיי, בואו נמשיך למשהו אחר. אתה רוצה, כן. אנחנו מתמודדים בו. אוקיי. כן, 10 דקות, טוב, אני אכפת לך להשקיע 10 דקות בגלנסים סוף. אני יכול לחפש אחר כך בגופה ולסחוב שתי. אני חושב שב-10 דקות יש יותר סיכוי ששיר תצליח לצאת מזה. בואו נעשה את זה צ'אלנג'. בואו נבדוק. 100D20? לא, 100D20. זה 100D20. זה 100D20, אבל זה קונטסטשן עם סקול, לא? כן. חכה רגע אחד, אני יודע. אוקיי, אוקיי, אני שם על זה, אני עוצר את זה כרגע, כי זה, it's getting too silly, ו... יפה. אוי, אני בדיוק עובד... חמש, שתי דקות, קול פשוט מאבד עניין, כי הקשר לא ארוך קצר, והוא הולך. סקול שוכח. כאילו, מסתכל עליה גם, העניין הוא שכנראה ייקח שתי דקות נוספות לשיר עד שהיא תצליח להשתחרר. אז עדיין לא 10 דקות. לא, זה לא 10 דקות. אני הולך לדד אבולט, אני מוציא את אחד מהחברים שלי ואני שם שם. את אחד מהמה? מהחברים שלי. אני לפני שהוא עושה את זה אני אשמח לבדוק בחתך שעשיתי אם יש שם משהו מעניין. גרגל קופסר. שיר גם תעזור לך לחפש. זה רעיון שלה אחרי הכל. שלוש.
אתה מוציא, מחפש ככה, מחפש לפנים, אתה מוציא הרבה הרבה מאיים, כנראה איזשהו, זה הכל נורא רקוב ודוחה ומסריח כמו משהו שמת ונרכב פה שנים. It's a zombie thing. Yes, it's a zombie thing. ואתה מוצא כנראה איזשהו נעל חצי מעוקלת, ידית של חרב, רצועת אור, לא, שהשימוש שלה לא ברור, ואחרי זה אתה מוצא, ואחרי קצת חפירה אתה מוצא קצת מטבעות, וכנראה הוא בתוך איזה סק גם כמעט מעוקל לחלוטין, ושם 23 זהב ו-80 כסף. אוקיי. אני אוסיף את זה לאחור. תוסיף את זה, בסדר גמור. חבר'ה, בואו, אני מאוד אשמח שאנחנו נלך לכספת. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אז גם. כל התקשקשות הזאת אני מנסה להוציא ציפורן מהרגל. איך? עם סכין, פשוט חותך את המפרק. גלגל, גלגל. מה אתה חושב שיהיה מתאים לזה? Nature. למה? או מדיסין, זה אנטומיה. מדיסין. אירן, אנחנו כן נחכה לסקול והכל, אנחנו נשמח אם אתה תיקח אותו יחד. לא, לא, אנחנו לא... לא. לוקח קצת זמן, אבל אתה ככה בעבודה עדינה, אתה ככה, הבשר גם די רקוב, אז אתה מצליח לחתוך חוץ לציפורן אחת. אוקיי, אני, כשאני מסיים את זה, אני נותן לשיר ומתחיל ללכת. יש, תודה סקול. רגע, לאיפה הלכתם? רק תזכירו לי, למעלה או למטה? למעלה. למעלה. סבבה. ימין למעלה. למעלה, קדימה. כן, כן, למעלה, פה פה, יואל. תגיד, אירן. שנייה, ברגע שצל דורך על המדרגה הראשונה, ז'ופ! אני מזמק, אני בורח אחורה, כן, שלום. עם מישתי, או שאנחנו... נראה שברגע שהוא מזנק לאחור, הגולם פשוט קופה שם ומחכה. טוב, אז בוא נעיף אותו לאחור, אלדריץ' בלסט, בום בום. גלגל. אני, לא, אני אומר לו חכה רגע, ואני מנסה לפקוד על הגולם לפתוח לנו את הדלת. לא נראה כאילו אפילו שמר אותך. אוקיי, בום בום. אוקיי, אז בזמן שהם עושים את כל מה שהם עושים עם הבום בום, אני אתרחק קצת ואני אחליף בגדים ואשים את כל בגדי המלך החדשים. והוא נשאב חזרה לתוך המקדש. רגע, רגע, אתם מכירים את הסיפור על המלך החדשים, נכון? כן. אוקיי, בסדר, אתה לובש את בגדי המלך החדשים? אני לובש את בגדי המלך המאוד מאוד מאוד ישנים. אני רק רוצה לנסות, כי שיר עכשיו כשהיא מגיעה לפה, אחרי שהיא הייתה בתוך הפה של היצור, היא מנסה להעיף את הראש שלה לאחור בצורה חילונית ולהשפריץ את כל הריר, אז בוא נראה כמה היא מצליחה. מה זה היה? גלגול מיותר. היא מכוסה בריר. לא, היא מכוסה ברקב. כן. באיכסה. כן, אז היא מנסה להעיף את זה יפה מהראש שלה, בצורה יפה וחיננית. אוקיי. מעולה, מעולה. זה היה גלגול חיוני ביותר. אוקיי, טוב, אז בסדר. אנחנו ממשיכים. כן, אנחנו ממשיכים. כולם תכינו את התור שלכם ללראות ולעשות נזק. טוב. אני רץ לפה, היצור יוצא, אני רץ חזרה. לא קורה. אני עומד פה. Nothing really happens. רגע, בואי נעשה משהו נוסף. שיר רועדת מהמטאטה, וגם עושה אותו דבר. רצה למעלה וחזרה. האם אני יכול בבקשה לקבל ממך הייסט? אירן? מה? אני מנסה לראות בפסלים ובמזבח, להרוס אותם עם אג'ג' בסט. אתה רואה שברגע שאתה יורה על הפסל מין כזה קצת אבק, אף ממנו לא תמיד מה שהוא, אבל ברגע שאתה יורה על המקדש עצמו, זה פשוט ככה, זה ניתז כמו כאילו זה מגנט הקליסי, זה פשוט מחזיר את האנרגיה חזרה לחלוטין. טוב, רצית הייסט? טוב, תגידו לי מתי שכולם מוכנים עם ההטלות, אני אטיל עליך. אני מוכן עם... טולדד! אני מוכן.
All righty. Give it to me. קיבלת הייס. היא אומרת, חרוץ מהר! אוקיי, יאללה, גלגלו. גלגלו מה? אינישטיב. אינישטיב. Let's do this. אינישטיב. רגע. לא זוכר, לא יודע אם שיר מסומנת. שיר כן מסומנת. אני בדיוק בודק פרטים. מה אינישטיב פתאום? זה גלגל? לא. לא. כן, הנה עכשיו. אני אשמח אגב להתחיל את זה, אם זה לא בסדר, מה? למה? נתקעתי רגע, שנייה. למה אם זה לא בסדר? להתחיל את זה מפה. לא, אני רוצה קו ישר, לא הייתי נעמד כשהמזבח בדרך. חסר לי סקרול. כן, כן, סקרול יש לו בעיות טכניות. אתה רוצה שאני אעשה את זה? לא, עוד שנייה. אחד, שתיים. ושיר אומרת שהיא כנראה תרצה, שהיא תרצה מתישהו לנוח. עם כל ה... עם כל האנרגיה שלנו. אחרי הבדיקה הזאת אנחנו נעשה. אוקיי. אני... I second that. טוב, שיר. תראה, שיר מטילה על צל הייסט, אמרתי, בתורה. אוקיי, אז לצל יש הייסט. לא, אבל עשית את זה לפני הכל. לא, זה אינישטיב, זה מתי שאנחנו מתחילים, מי פועל מתי. לא, אבל כאילו, קודם עשית את זה ואז את הקרב, לא? שלא התחיל את הקרב. לא, אנחנו מתחילים, מתחילים בזה. כיוון. עברוס. עושים קאונטר של 10 רק, בבקשה. נכון. טול דה דד. On what? על הייצור שיופיע. על צל. על הייצור שיופיע. אוקיי. All right. זה יהיה מעניין לעשות את זה. סקרול. טול דה דד על הגולם. לא על... על? על הגולם שהוא יוצא. אוקיי. קיירו. אלדריץ' בלסט על גולם שהוא יוצא. אוקיי. צל. אולייט. לי יש 100 פיט בתור, שזה מתורגם ל-400, ל-200 על המפה הזאת. ואני פשוט אעשה את הריצה שלי דוח לדלת. And I shall slap my hand on it. זה לקח לי 160. אני מדמיין את יודן בולט. And I say... I newly appointed king of the mountain עם כל הבגדים והכתר והכל. Open this door. This is so stupid. הצמל מעל הדלת מפזיק בסגול, and you know what happens now. נותנים לו לעבור. תעלה אותו רק אחד למעלה, כי הוא כנראה נוצר כאן, כי אני צמוד לדלת. לא, זה בסדר, הוא נוצר מעליך. אוקיי. ואני using my bonus action to dodge. מה אמרנו האינישטיב של הדבר הזה? פלוס 6. הייתי לכל. רגע, הוא פועל לפניי אחריי? לפניי? לפניי. שנייה, אתה תתווסף לתור והוא ב-20. מי דודג' זה דודג' אוקיי שיר סיימת כן, שיר שיר שולפת את ההנד קרוסבו שלה בוא נראה במרחק טיפה יותר מדי רחוק דו נוט אטאק איט יט דו נוט אטאק איט יט היא לא תוקפת היא עפה ל... בואו, בואו נבדוק את המרחק וזה עוד היא... לא, זה המקסימום תנועה שלה ובאמת היא יכולה גם לפה עובד לפה, אולי זה פה יהיה בטווח? כן, היא עפה לפה ואומרת היא עושה ready action לראות חץ מתי שצל יורד ומשדר, מתי שצל אומר לה לראות ומי שצל אומר לה לראות ואומרת, תגיד למי לראות ready action עם ה-end crossbow אוקיי, אברוס Call the dead, על הגולם שהופיע. סקול? אותו דבר. ביגביז הנד, פשוט ככה... עליך. אמרנו זה בחיסרון, נכון? בחיסרון.
2d20 keep low. היית צריך לשם לבקש שילד אוף פייט מספון. סתם שאלה, למה אתה... זה נכון? זה לא נכון. זה לא גלגל. דרופ 1. טוב, זה צריך להיות ה-2, אז זה 10. כן, זה צריך להיות ה-2, כלומר 10 והוא מפספס. היירו. משהו קורה לדלת? לא. אני תוקף את ביג ביז הנד, ואני אומר, איך את מעזה לתקוף את המלך? אוקיי. ו... יאללה. הראשון פשוט ככה נראה כאילו אתה פוגע לו קצת בצד ופשוט ניטז ממנו, השני עושה קצת נזק. 17 של ה-Tone the Dead? אבל אמרת על גולם. הגולם מופיע, לא? לא. אוקיי, אז פאקי, לא משנה. אני ראיתי על ביג ביז הנד. אז הגולם מופיע. אז הוא חוטף. אז וויזדום סייב. שתי וויזדום סייב. 11, לגלגל שוב או אתה רוצה את הנזק הזה? לא, גלגלת כבר. לא, לגלגל שוב, זה 2, זה D8. כן. גלגלת לי 12 במקום D8, יואל. אוקיי. ואברוס חגגל לי 12 במקום D8. עדי D8! יואל, שכחתי. D8! כן, אבל אתה צריך לגלגל D12 כי אתה אחריו. ויואל, אל תשכח להוסיף 3 לגלגולים האלה. כן, זה 3. כן, אז... 12. נייס! 12 ו-23. אוקיי. הגולם, כמה תנועה יש לו? אוו, שיט, למה? למה אני קרוב? למה אתה חושב כאיברוס נשאר כל כך רחוק? איברוס בטראומה. כן, אבל אתה לא באזור שאמור להיות מתקף. ואז גולם שני מופיע. פחות הם רק זזים. להופיע זה אקשן. נכון, אתה צודק. נכון, אתה צודק. כן, כן. יש! לצאת ולהיכנס זה אקשן. אוקיי, אני צועק לכולם Disengage! אבורט מייל מן, אבורט! אני מסתכל על ביג ביז הנד ואומר לה But I've defeated the bullet! אני כאקשן נעשה... לא, תגיד את השם שלו בשפה של הגמדים. אה כן, אני אומר את השם בשפה של הגמדים. אתה יודע גמדית? אני לא יודע מה השם בשפה של הגמדים. אתה יודע, אברוס אמר לנו בורנר... אין לי זיכרון מספיק טוב, זה מהיר. ברונר, תוציא לו. לא, אני מדבר עליהם בקומן, והם צריכים להבין אותי כי אני המלך. לא, מה שאני אעשה זה שאני... You are very presumptuous. אני אנצל disengage, ואני הולך... כי אני טמבל, זה למה, למקרה שמישהו שואל, אני רץ ככה 200, כלפי מעלה. פשוט דוך כזה למעלה? ניסית גם לקחת את הפסל איתך. גלגל אקרובטיקס. מה? גלגל אקרובטיקס. לא, שנייה, מה אלה ממה? ניסית לגעת עם היד של הפסל גם? איזה יד של הפסל? של הפסל הקטן שיש לנו שם, אני שנייה אגיד לך איזה פסל. איפה הוא? זה היה פסל? לא. יש לי שאלה, יש לי advantage על acrobatics כשאני בהייסט? נשלח את הלחש. האם ניסית לדחוץ את ידו של ביג טיין? אין. כן, זה סייבס.
כן. טוב, בסדר, אז אני לא אהיה טמבל, אני כן ארוץ ככה. יש לך סיכוי די גבוה להצליח באקרובטיק. I know, אבל אני מזכיר לך שהגלמים האלה עושים נזק שאתה לא יכול לרפא. אפשר לרפא. אתם כאילו מזמינים אותי לעשות שטויות. זה מה שאנחנו, בשביל זה אנחנו נפגשים. יש לך שדו ג'אמפ. זה לא פועל פה אבל. לא, שדו ג'אמפ לא פועל פה, אני רץ לפה עם דיסינגייג'. לפה, עם דיסינגייג'. ואני עובר במרחק מהפסל. זה בסדר. מהפסל, מהגולים. אתה כבר דיסינגייג'. לא. דיסינגייג' זה מהנקודה שבה עמדתי. לא, דיסינגייג' זה אומר שיצאתי מ... זה לתור. לא, זה לא לתור. לא. דיסינגייג' זה למשבצת שממנה עמדת. זה לא מה שכתוב בספר? זה כן מה שכתוב בספר. אתה זכאי לזוז משבצת ללא provoking attack. מה? איך זה כתוב? מה זאת אומרת? זה לא לכל התור, אתה פשוט הולך בין אנשים ואף שום דבר לא פוגע בך. כן, זה כן. באמת? זה אומר שאתה משקיע, למה? אני אגיד את זה ככה. הדיסנגייג' פעולה ב-D&D אומרת שאתה משקיע את התור שלך בלימנע ממגע. שלפי דעתי זה הרבה יותר רגיוני מאשר כמו בפאת'פיינדר שבו אתה צריך לעשות דיסנגייג' מכל אחד ספציפי. כי זה המעצבן נורא, כי אני צריך להיות נזיר שתמיד נכנס בין כולם. אז לא, אני אמצא לך למה זה לא, אבל זה לא משנה כי אני בכל מקרה מתנתק מכולם. אין 5 פוט סטאפ ב-5th edition. אני רק העתקתי מהפלייר, אין פה מוזמנים לקרוא. כן, תכלס ככה. טוב, אז תורה של שיר? כן. אז שיר עושה דבר כזה, היא עולה ל-20 פיט, עפה לכאן והמשיכה לעוף לכאן מחוץ לטווח של היצורים. אוקיי, היד עדיין תרדוף אחריכם, סתם שתדעו. אז רגע. לא, שם לי כאן. זה בעיקרון התנועה שלה ועוד אחד נושא, ולא, זהו, זה מה שיש לה. כן. אוקיי, אברוס. אקשן, רגע, יש לה אקשן. אוקיי. כאן. אוקיי. וואו. This engage is overpowered, man. This engage is just as powerful as it needs to be. תחשוב על גובלין, well... תחשוב אם אתה משחק גובלין שעושה את זה בתור בונוס אקשן. ועידן, נראה לי שה-AC שלך ב-Roll20 לא מעודכן למה שכתוב ב-D&D Beyond. הוא 20 ועכשיו הוא 22 ואני אשקיע את הזמן בשבוע הזה לעדכן את ה-Roll20 על כל החפצים שלי והכל. אתה לא חייב לעדכן את הדף דמות, פשוט, שוב, מבחינתי תשחקו ישירות מ-D&D Beyond, זה סבבה, זה נהדר, רק שהטוקן שלכם ב-Roll20 יהיה מעודכן. לא, הטוקן שלי ב-Roll20 הוא הדבר המעודכן. אז למה כתוב 15 AC? כתוב 20 AC. למטה רשמתי 20 ותן לי לבדוק את הטוקן שלי. זה לא 15, זה היה אקסטרה חיים 15 וכבר אין לי אותם. זה ה-AC. זה בר 2, זה מה שאתה מגדיר בתור ה-AC? כן. סגור. אוקיי, מה אתה עושה? טוב, אני אתייעץ, אני אבדוק אחר כך ברשימות שלי לגבי זה, יש פה למה אני רושם כל דבר? טול דה דד על הפצוע הזה. אוקיי, גלגל. עוד רגע הוא בורח לך והם מתחדשים. כן, בסדר. לכתוב 13 נקרוטיק ותור סקרול. סקרול מתרחק בערך מפה ועושה... אני מחכה את האמת, אין לי מה לעשות איתו מזה. מדהים, השארתם אותי בינתיים קברי. ביגביז הנד עושה... ככה. וואו. ואז... ככה. תור קיירו. זה בסדר, לא תוקפת אותי, אל תדאגו. היא חברה שלי עכשיו.
אוקיי, אז... אני אומר להם, get out of the room. Trust me, get out of the room. אוקיי, אז קיירו הולך עד לכאן, והאם שלו עד לכאן. זהו. גולם אחד הולך לפה, ונשאב לתוך המקדש, וגולם שני הולך לכאן, ונשאב לתוך המקדש. תורצל. You wanna come for a run? Let's do this. יאללה, יאללה, זה יהיה כיף, קדימה. Disengage ואני רץ חזרה לכאן כדי לאפשר לכל החברים שלי לצאת החוצה מה... אתה יכול לברוח שמאלה? אבל אני אקרב אותו אליהם, אני לא רוצה, הוא עודף אחריי. הם בוחרים למעלה, אתה יכול לברוח שמאלה, אבל תכף מזדרנות, זה יותר כיף. בעוד שזה נכון, אני רץ לכאן, אני שולף את הפסל ואני מנסה לגעתי בפסל בדלת. בוינק, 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 לא נראה שזה עושה משהו. אוקיי. טוב, תוכל. שיר. אני אגיע אליכם עוד מעט, אני אומר להם, חכו לי בחוץ. שיר מנסה לדחוף את הדבר הזה לתוך ה... צמוד לעמוד כדי שיתעכב בזמן של התנועה שלו, אז... Just go! אחת, שתיים. זה בלי הארבע, אני שכחתי לו רגע. בונק. וזה עושה קצת נזק. זה בלי הארבע. עכשיו ברדתי. והיא נעה... נקן, כי הצל אמר לה לצאת מהחל. אברוס. Do you want to try and dispel it again? No, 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 אני לא חושב שאני... סקול? סקול יוצא מחדר. תודה. אני מרושמע. היד עושה שיפ ומגיע לכאן. אוקיי, לברוח. וואו, זה בדיוק הטווח של אלדריש בלאסט, סליחה. תעזוב את היד! אתה מפקפק בגרידיות של קיירו. לא, אני לא הולך ל... אני לא הולך לראות בה. מי אתה? פשוט הולך עד לכאן. כדורש! זה מיותר, זה מיותר, נו באמת. צל. טוב, בואו נעצור שנייה. אני רוצה לשחרר את חברים שלי לשורט רסט. אני בינתיים ארוץ קצת בחדר ואדבר עם היד ונסה לשכנע אותה לפתוח את הדלת. ולפני שיראה לי האייס גם אני אצא מהחדר. אוקיי, כי יש פה הצטרפות מקרים מעניינת. השאלה היא, האם השאר יוצאים רגע מהיוזמה ואנחנו נשארים איתך? ונעשה זה יותר מהר? כן, כן, תשאר לצאת. אני יוצא מהחדר. זה חסר משמעותי, לא תתפוס אותי. כן, כן, אני אסביר לך, הדבר הזה ששיר תעשה, תיקח סמיכה ותנסה לחסות את ה... לחסות אזור מהאור כדי ליצור לו פה פאץ' של חושך שיוכל לקפוץ אליו כשהוא רוצה. העמוד הוא בגובה של איזה 30 פיט והוא מקרין אור, וכל האחרים גם מקרינים אור. אבל כל מה שהיא צריכה זה להקיף את הנקודה הזו, לא את העמודים. שהוא גם צריך לראות את זה. בסדר, היא תנסה להקיף את הכל. זה לא ממש אפשרי, זה לא ממש אפשרי, לא מספיק אפשר לעשות מה שצריך. אוקיי, אני מוציא את שיר מהיוזמה, את אברוס, את סקרול, את קיירו, וצל. מה אתה עושה? אני רק אגיד משהו אחד, אבל אם זה לא אפשרי, עדיין תנסה. Disengage, אני רץ לפה. איפה המטיילים שלי? אני מתחיל להטיל לחץ שלא תחשרה. אני מנסה לבדוק אם קיירו הוא רק שעשה. אוקיי, אני צריך רגע אחד. אני צריך רגע אחד, ביו ברייק, מיד נחזור. הפסקה ביולוגית, או מתקפה ביולוגית. אני חושב שאני יכול להחזיק את הראונדים של ההייסט ולנסות לדבר עם היד, אולי אני אפילו אשכנע אותה, אני לא יודע. אני לא יודע אם אתה מודע לכמה נמוך הכריזמה שלי, זה עצוב. אמרתי לך, אתה רק צריך ללחוץ את היד.
אני לא חושב שזה קריזמה, אני חושב שזה וויזדום. להבין שהספל לא מקשיב לך. כן, אבל זה לא, זה כבר, אתה יודע, אני סתם רץ לו. הוא לא יכול לגעת בי, אני רחוק מדי. לגבי האמת, האמת, האם, אל תגידו לאירן, האם ביג ביז הנד יכול להרים משהו ולזרוק עליי? כן. זה לא כיף. יותר מזה, הוא אנקורפוריאל באמת. אני לא יכול להיכנס מתחת לרצפה, לזוז דרך הרצפה, בזמן שאתה לא יודע איפה הוא, לצאת מהרצפה ולדפוק לך שתי סירות לכם. אז ליגה לא כבר היה איזושהי התעמתות והוא מתעדה כשהוא מנסה לצאת מהחדר. אני לא חושב שביג ביז הנד יש לו את הפעולה של לזרוק דברים על מישהו. אתה יכול לעשות הרבה מאוד, אני לא זוכר, טוב, בואו ניתן לרן רעיונות, אה? כן, רן לא פה. עידן, אתה יודע למה אמרתי אל ונקור עשי, נכון? לא. כי אתה כמעט תמיד תוקף באדוונטג' זה יביא לך יתרון רציני בלפגוע ביצורים שקשה לפגוע, וכשסוף סוף יהיה לך את החרב של הנקרוטיק שלך, אתה תעשה כל כך הרבה נזק בקריטיקל היטס עם זה. וואי, אתה לא מבין על איזה חפת דיברתי עם ערן. קראתי לחרב, לחפץ, לחפץ הזה, סטטיק שיב. החפץ הזה נטען בצ'ארג'ים לפי כמה צעדים היוזר שלו עושה בתור, לפני התקיפה, אוקיי? ואז הוא מבטא את הצ'ארג'ים האלה בנזק. הבעיה היחידה היא שאני לא מצליח לאזן את זה כך שזה יהיה משתלם ומשחקי וכיפי, אל מול, לדוגמה, פליימטנג. אז אני אשים לכם שנייה את הגרפים שעשיתי לזה. סטטיק שיב זה רעיון נפלא. נכון, אבל אחד שנטען עם הצעדים שלך. כן, וככה סטטיק שיפ פועל גם בליג אוף לג'נדס. אז האמת שאם תיכנסו ל-D&D Beyond, אז יש שם את החפץ הזה, כאילו שמתי את החפץ הזה בקבוצה שלנו, כאילו כל מי ששייך לאותה הרפתקה יכול לראות את זה. בואו נפתח את המג'יק אייטמס ונחפש הומברו. העליתי לכם את הגרפים, הגרפים האלה, זה הגרפים שאיתם ניסיתי לעשות אנליזה לחפץ המדובר. אוקיי, בואו נחזור. כן. צל זז, אני זזתי. ביג ביז הנד רודפת אחריו. טוב צל. כולם מחוץ לחדר, כולם בסדר, אני עושה דיסנגייג' ואני לספור צעדים, אני רץ לפה והחוצה. ולצורך העניין, אני אמשיך לרוץ עד שאני אגיע לבולט. כאילו אני אמשיך לרוץ הלאה. אוקיי. אני אקח את כל הצעדים שלי, כולל בלינק, ואני מזכיר לך, אני בהייסט. תיאורטיקלי, זה אומר שאני עושה עכשיו 100-200 צעדים פלוס 60. אם אתה ממקסם את הקפיצות שלך ומנסה לקפוץ למרחק, אתה מקסים עליך. רגע, כן. היינו פה, אז אתה עושה, שנייה, תן לי רגע. איזה עשה אותי לאנשהו? כן. אמרת 260? זה אומר, תכל 320 פה? אני, אתה יודע מה, אני אפילו אבזבז קי פוינט אחד כדי שאני בעצם אעשה 300? לא, סבבה, לא, דיסינגייג' 100 צעדים פלוס 60 בלינק. אז לא, לא, קיפוין לא יהיה 300, כי אז אני לא עושה דיסינגייג'. אז שם אותך פה. אני צריך, זהו, כן. מה, החזרת אותי אחורה איכשהו? לא, זה פה. כאן כאילו. אוקיי. כן, ביג ביז הנד רודפת אחריך, מה, אתה ממשיך? כן, אני ממשיך. אני לא יודע אפילו שרודפת אחריי. אני ממשיך הלאה לזה. אוקיי. אני אשמח אם פשוט תריץ אותי עוד 200 260 200 לינק ואז ריצה 60. אתה שומע את שיר מתחילה לספור לך בראש 20 19 אתה ב-150 פה 150 פה מבחינתי לא רודפת אחריי ואני רוצה לחפש
דברים סודיים בחדר כולו, בדגש על משהו שיהיה תחליף לכתר שיש לי על הראש, שיהיה יותר מלכותי. יש לי איזושהי תחושה שאיפשהו פה חבוי חפץ שיגדיר אותי בתור יכול לפתוח את הדלת. די חיפשת כבר. אבל אתה מוזמן לקחת את החיפוש הזה לקומות אחרים, אתה חושב שאתה חושב שאולי צריך. אני לא מצליח לחשוב על עוד מקום במבוא... האם אני... לא חקרנו את כל הקומה. אוקיי, אני חושב שחקרנו כמעט את כולה. אני לא מצליח... האם אני מצליח לחשוב על מקום שלא חיפשתי בו, שקורץ לי מבחינת הטאפסטריז בדרך, אולי טאפסטריז בדרך, למה okay. באמת. אוקיי, אני אגיד לך, אני לא רוצה, אני רוצה שתעשו את זה, אני לא רוצה לתת לכם את זה, אז אני אגיד לך את הדבר שאני חושב שאני הכי יכול להגיד. כשסיכמנו הרי שאנחנו נשתמש בפאסיב אינבסטיגיישן של צל על כל חדר שבו אתם עוברים בסטנדרטי כדי למצוא דברים חבויים. ועם 24 זה די אמור להספיק לכמעט הכל. עכשיו, החלטנו את זה, החלטנו על זה, אחרי שכבר עברתם בחצי מהקומה. אולי דן, אני מניח שיש לי לילה לעשות את אותו הדבר על כל החצי השני של הקומה. השאלה אם אתה עושה עכשיו, כי הכמה סיבובים הקרובים משנים. לפחות תקרה משהו מגניב, אז מה אתה עושה עכשיו? אוקיי, המקומות שבהם התחלנו את הקומה, אי שם למעלה בקומה. אז אתה הולך חזרה? רחוק למעלה, כן, אבל לא מהמקום שממנו באתי. אוקיי, לאן? יש לך עוד 150 פיט. אני אשמח להמשיך. לא, יש לך 110. אני אשמח להמשיך לכיוון הזה. אז עוד 22 צעדים, שם אותך... מזכיר שצריך להכפיל את זה ב-2, כי... כן, זה עוד 22 משבצות, שם אותך פה. גרייט. אוקיי. אוקיי. סבבה, מה אתה עושה עכשיו? אני אמשיך לרוץ כלפי מעלה. Bring me to maximum height. אני כן כבר הייתי פה. יש פה שמאלה ויש פה למעלה, דגש למעלה. אני יודע איפה אני נמצא, כי אני כבר הייתי פה רגע לפני הקרב. אני יודע שעוד מעט אני אראה חצים של עצמי, אז למעלה. אני מבקש את העזרה שלך פשוט, כי אחרת אני אתחיל לשבור ימינה שמאלה וזה, ואתה רואה את כל המפה. רגע, אז אמרת שלך 260 פיט, זה 54 משבצות, אז ב-32 אתה פה, אתה עדיין לא ראית חצים שסימנת, ויש פה בור. אוקיי, אז אני אמשיך לזוז עוד טיפה לפה, בשביל שבתחילת התור הבא יהיה לי בלינק כמה שיותר לכיוון הזה, ואני אסיים את התור שלי כאן כביכול. 16, 15, 17, אוקיי, תור חשוב. 12. בלינק הכי רחוק שאני יכול לפה, ואני אמשיך לרוץ בבקשה. הכי רחוק שאתה יכול לפה זה לכאן, ויש פה חדר סגור וריק. אינטרסטינג, I like this. זה היה 9 מתוך 54 שלך. אני אתחיל לרוץ לכיוון אחר. אז זה 11. ואני מתאר לעצמי שפה אין משהו מעניין, נכון? רגע. קצת החדר סגור, כאילו. כן. פה אתה ב-30. אוו, I know where I am. ב-31 אתה בסף של החדר המלוכלך. אני רוצה להגיע ל... אוו. אוקיי. עכשיו, מה? קינגסטום מעניין. קינגסטום מאוד מעניין. אני רוצה להעיף מבט בקינגסטום. כן, כבר הסתכלת שם, כבר חיטטת שם. חיטטתי as best I can, אבל האם זה היה השלב שבו אמרנו שאני מחפש דלתות סודיות בחדר as an automatic action? עידן אומר לך, רן אומר לך לא.
איין, לא ראיתי את זה. אוקיי, אז אני אעשה פה סריקה. אתה נכנס נימה, מבושש בחלודה ואבק והריסות שיש פה, ואתה הפעם לוקח את הזמן לעשות סריקה ברורה מסביב, ואז אתה קולט, there's something off about this wall, this wall section right here. All right, I shall go to it and hug it, סתם לא, I shall try and open it, and try and throw my hand into it. אתה שם לב שהגמדים, הגמדים טובים מאוד בדברים האלו. הם טובים מאוד בלהחביא דברים, טובים מאוד בלבנות דברים, מיוחד מתחת לאדמה. וזה היה קשה מאוד למצוא את הדלת הזאת, אבל אתה רואה שמת, שהיא נראית כמעט כמו חלק מהקיר, אבל אתה דוחף אותה והיא נפתחת. אני לא רואה את הפתח עדיין? אוקיי. ואתה רואה בפנים, זאת אומרת, עכשיו אתה, כשאתה רואה זה אתה קולט, אהה, הקבע של המלח, כן בטח, הגמדים דאגו להסתיר את זה, להסתיר את הקבר האמיתי. פה אתה רואה סרקופג מאיזשהו שי שחור משחור בגובה של, תקרא פה בגובה של הספית, הסרקופג מגיע באחד עד האמצע, עד בכלל גובה של החזה שלך, והמכסה שלו חרוט בצורה מפוארת, נראית כמו מלך גמדי, ועל הקירות תלויים 10 גרזנים יפהפיים על גבי לוחות קריסטל, וכל אחד נראה ככה כמו ריבוע של קריסטל עטוף זהב, ויש שם תבליט של גמד שידיים שלו יוצאות מהתבליט והוא מחזיק פשוט גרזן יפהפה שעומד בולט מהקיר. I would like to ask a question, please. שנייה, היד עושה ככה וככה, ומה אתה עושה? אני רוצה בבקשה לדעת כמה תורות haste עוד יש לי. כתוב לך שם. אמרתי, שיר סופרת לך שניות, היא עכשיו מגיעה, היא עכשיו סופרת השניות בין 12 ל-6. כן, נכון, אתה יכול לשמוע את שיר ככה סופרת בראש. האם הטומב פתוח? לא, הסרקופג סגור. האם אתה משדר את כל האימג'ז וויו וזה וסאונד שאתה רואה, או בשנייה הזאת ניתקת קשר? אני לא משדר את זה, אני רוצה לדעת האם אני יכול לסגור את הדלת החבויה. כן, פשוט ככה לאט מושך אותה וקלינק, נסגר חזרה, הקיר נראה כאילו לא קרה לכלום. אני סוגר אותה ואני רץ לפה וכלפי מעלה ואת כל העיקוף חזרה לחברים שלי. אתה יכול לעשות ככה, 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 את זה, ואז לכאן, וב-52 אתה בדיוק בכניסה למקדש. ואתה שומע את שיר אומרת, 3, 2, 1. ו... איפה היד? וצל פשוט נחבא לרגע. אתה פשוט מרגיש I feel woozy. כן, אתה מרגיש כאילו כל הגוף שלך כרגע שוקל כמו שוקל טון. סקול מגיע אליך בהליכה מצחיקה, מסתכל אליך, נוגע לך באף. רגע, לפני זה, ואז אתה רואה ככה את היד ככה בשנייה שאתה לפני, אולי אתה מתעלף, אתה רואה את היד ככה מגיעה מהחדר, עפה לכיוונך בשיא המהירות ומתנדפת במרכז החדר. אני עושה לה שלום לאורך ההתנדפות שלה, אנחנו נופפים אחד לשני. עידן, כן, זכרת שהייסט מביא לך עוד פעולה במהלך כל המרוץ הזה? וואי, לא, אני רק קלטתי את זה. נכון, לא, או one weapon attack, או dash, או disengage, או hide, או use object. וואו, יכולתי, חבל הזמן. אוקיי,
אני מצטרף על כולם לננוח. כבר עשינו את החשבון של נזיר, טבקסי עם הייסט וכל זה, ובוטס אוף ספיד. עזוב את הטבקסי, כאילו הוא ירוץ יותר מהר ממני, כן, אבל עדיין, דוד. אתה לגמרי יכול להגיע לשלוש ומאחד נראה לי. תעשה חשבון של כמה זה יוצא ותגיד לי אם הוא יותר מהיר מהדום גאי. אני פונה לשיר ואני אומר לה, אוקיי, אני אצטרך בבקשה עוד הייסט אחר כך, לא עכשיו, בואו ננוח בבקשה. יש לך עוד פעמיים, אלא אם כן אני נחשה, טלי. אני בעד מנוחה. וכל 5 שעות זה 4 הייסט. תגידו לי שנייה, מה סוף ההייסט אמור לקרות משהו? אני אמור להיות אקסוסט של משהו? אתה סטנד לתור אחד כשאתה פשוט משותק. אתה לא בדיוק סטנד, אתה לא יכול לזוז ולא יכול לקחת פעולות. אתה מבט לתור הבא. זה טיפה פחות מסתן. אתה מבט את התור הבא אחרי שאתה יוצא מהייסט. אוקיי, אני פונה לכולם ואני אומר להם ככה, תקשיבו, אני צריך את העזרה שלכם, ואני אתן את העזרה שלי, אבל אני צריך בקשה, בבקשה, בבקשה, שתכבדו משהו. אני רוצה להיות הראשון שנכנס לכספת. רק לזהר עם מלכודות ודברים שיכולים לקפוץ ולהרוג אותך, כי אנחנו לא רוצים שתאבד אותך. אוקיי, רגע, שנייה. אני, אין לי בעיה, כאילו, בוא נגיד את זה ככה. אם אתה רוצה להיות ראשון שנכנס לכספת, סבבה, אבל כאילו אני אסמוך על הג'אג'מנט שלך, משאיר או לא משאיר בכספת. מה? לא, כאילו אם אתה נכנס ראשון, אז כאילו אסמוך על הג'אג'מנט שלך לדברים, אתה יודע, שיעילים לקבוצה, וכאילו, אתה יודע, אל תהיה גריד. אני כן אזכיר שאת מלוא ההון שלי, אני תרמתי לחפצים שלי. לא, אני בטוח. ולכן זה מעיד על... אני יודע. ולכן אני סומך עליך. אוקיי. בגלל שיש טלפתיה בקבוצה, סקול אומר, כל עוד אתה לא גונב את הליץ', אין לי בעיה. כולם מגחים ורק קיירו כזה. אוקיי, ושיר אומרת לך, אם אתה רואה חרב ענקית שעשויה משמש, היא שלי, אני צריכה אותה. פרק סמים שלי. בואו ננוח, ואז אני אקח אתכם למקומות מאוד מעניינים. אגב, תנוחו כל מה שאתם צריכים כדי שיהיה לכם את הקסמים, אנחנו נצטרך אותם עכשיו. זה פול רף. איזה שעה אנחנו ביום איראן? זאת שאלה מצוינת, אני בדיוק בודק מתי פעם האחרונה אמרתי את זה. זה היה במשחק הקודם מתישהו. פשוט סקול ממש יתפוס עליך קריזה אם תגנוב לו על מתים. I know. אין לי מושג מה קטע עם הצ'אט ארכייב הזה, אבל בואו נגיד שפשוט שצהריים. וואו, עדיין מת הצ'אט ארכייב? אין לי מושג מה קורה לו. אוקיי, אז אברוס, שאתה תמשיך לכתוב את הלחשים ואני אמשיך לעבוד על זה שעושים מנוחה, עד סוף? כן, פול רסט. אוקיי, אז זה עובר יום. אוקיי. אז יש לך את כל השעות של הצהריים. טוב, אנחנו עושים עכשיו שורט. לא, אנחנו... רגע, מה חסר לך? כמה חסר לך סקול? לי, מבחינת לחשים, אני אגיד לך. הוא כמעט השתמש בהכל אם אני זוכר נכון. יש לי 3 של לבל 1, 2 של לבל 2, 2 של לבל 3, 1 של לבל 4, ו-1 של לבל 5 עדיין פנויים. אז למה אתה רוצה... היי, יואל! יואל, למה אתה רוצה אז לישון? בשביל שיהיה לי את כולם. לא. אז שורטרס בבקשה. שורטרס בבקשה. אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו תחת שעון צפוף לגבי האבוליס קומות מעל. בוא ניקח בין 2-4 מנוחות קצרות כדי ששיר תוכל לטעון כמות רלוונטית של לחשים. מבחינת, קודם כל... ב-8, אם אתה לוקח 5, זה מתוחה. אנחנו אחר הצהריים, בין 2-4. בכל מקרה בואו נעשה עכשיו...
שורט רסט, אוקיי, בוא נגיד שעכשיו עשינו שורט רסט כאן. סבבה מבחינת כולם? כן. אחלה, אז עשינו שורט רסט. יש שורט רסט אחד, אתם רוצים לעשות שורט רסט? עוד אחד? לא, לא, אחד מספיק. לא, עשינו עכשיו. זהו, הקטע שאם שיר צריכה עוד שורט רסט רגע, אני ערן, מה אמרנו שהחוקיות לגבי הזה? השימוש שלי ב-monk ability to restore health with key פעם אחת ביום, לא פעם אחת בין שורטרס לשורטרס. די ציפיתי שאתה תזכור את זה. הבנתי, אני אחפש את זה רגע אצלי. יש לי קאנטריפ שיעזור לך במקום. מה הקאנטריפ עושה? אפשר לגלגל היט דייס. אם לא יודע, אמרנו שזה אקשן וזה לוקח שני קי פוינטס ואתה יכול, או שאתה יכול לחדש. עכשיו אני לא זוכר מה אמרתי, פאק. משהו כזה. היט פוינטס איקול טו נאמבר רול. אמרת לפי המטריאל ארט דייס, לא? אין איזה, לא דיברנו על זה קודם פה איפשהו. בוא, אני אקר לשיחה לעכשיו, אני אקר לשיחה לעכשיו, אני פשוט רוצה לשמור לעצמי את היכולת הזאת, וחסר לי ליטרלי 6 hit points. אפשר להגיד שהשתמשתי, נחתי והמשכנו הלאה. תגלגל hit dice, פשוט. כן, שמשה בהיט דייס. יאה, שור, בסדר. יאה, אוקיי, we're good. זה בדיוק מה שהיית צריך. כן, פשוט עכשיו אני עם hit dice one less, אבל סבבה, בסדר, שיהיה. מה אנחנו נחים ביום? לא. שיר כן מבקשת עוד שעה של מנוחה, אבל... טוב. אני חושב שזה מנוחה אחת אמורה להספיק, אבל... כאילו, בוא, כמה אתה צריך את זה? מספר כמה אתה צריך את זה מאחד עד עשר. עכשיו לשיר זה אומר שהיא תוכל להיות רלוונטי בקרב אחד? אם יהיה לה עוד פעם, היא תוכל גם לעזור בקרב שני. אני חושב שאנחנו מתכוננים לעוד קרב אחד היום. אנחנו מתכוננים כנראה לעוד קרב אחד, אז כרגע אנחנו נראה לי נראה. טוב. כן. אוקיי. חבר'ה, בואו איתי בבקשה. אחריך זה... רק לא כל כך מהר, לא כולנו מזזים כל כך. רגע. ערן, מה שאני אשמח לעשות בבקשה, זה ללכת לפה, לעשות את כל המסלול שעשיתי עד לנקודה מאוד מסוימת. אכפת לך שאני אעשה לרגע לריצה לשם, אעצור שם ותעביר את כולם לשם? איזה נקודה? החדר שאחרי הבור שקפצתי אליו. החדר אחרי הבור. למה דווקא שם? אני אגיד, אבל תזכור שזה מטה גיימינג. אני לא רוצה שסקרול ידע איפה אנחנו. יואל, זה בחירה שלך הייתה לעשות את זה. אני חושב ש... אוקיי, אין לי שום מה לדבר תכלס אם צריך. תכלס, כשתגיע בסוף למטרה, הוא ידע. לא, אני לא מתכוון שכולם יגיעו לשם. פיין. הוא כנראה בלילה, במהלך המשמרת של שיר, רוצה לקום להגיד, תתי לי הלילה אחרי שתגיד לו, בסדר, הוא יום. רגע, כרגע עשיתם רק שורט רסט. ואז אוקיי, כולכם תעשו זום אאוט לכל הרמפה. רגע, אני זום אאוט הכי שפה לרמפה. אוי ובוי, יותר מדי זום. כן. צל, כן, צל מוליך אתכם, לא, שתראו את התנועה. צל מוליך אתכם בריצה להכל, חזרה דרך החדר של הבולט, דרך המסדרונות. אני כרגע לא רואה את מה שאתה קיים. נכון, אתם תראו את זה עוד שנייה. ולתוך איזשהו, מעבר לבור, לתוך איזשהו חדר. עכשיו אתם אמורים לראות את זה. בדיוק מסביב, זה כלומר הבולט נמצא בדיוק מאחורי ה... כן. אני לא רואה כלום עדיין. כל כך הרבה הליכות. אני מתחיל להתחרט שלא לקחתי בוא נהיה איפה, תחווה את עצמך לפינג הכחול שיש על המסך. אני מתחיל להתחרט שלא לקחתי את המטאטה של שיר. אוקיי, אז... אתה רוצה שאני אקנה לך מטאטה? אתם עומדים בחדר. תשארו רגע פה.
אתם יודעים בחדר, הוא נראה כמו רק לחלוטין ופשוט הרספה מחוסה באבק. ואני חושב שאתם קצת טועים לעצמכם למה הוא הביא אתכם לפה. אני רוצה בבקשה לשים את... הוא אמר תשארו כאן והלך? לא, לא, אני כן, רצתי וחזרתי, אני פשוט עוצר במקום שאתם לא רואים אותי, ואני רוצה לזמן ולשים פה בבקשה את, נו, את רביט, ולחזור חזרה לכאן. כן, אני רואה אותך, אני רואה בידי. לא, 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 הוא קיבל הוראה מפורשת, רחק ממך כשאתה מגיע אליו, תמור מרחק של ה-10 בליינד סנט שלך. 30. 30? אוקיי. עוד 30 פיט ממנו, אבל עדיין הפרסים לא מספיק גבוה כדי להבחין. אני רוצה את רביט על התקרה בבקשה. אוקיי, שיהיה על התקרה. מצוין, ואני פונה לכולם טלפתית, אתם עדיין על הקו... הלו, כולם שומעים אותי? כן, אני רוצה, כן, רציתי גם להגיד סוף השעה. לא שמעתי? הוא מטיל שוב. בסוף השעה הייתי לשלור עוד השעה וכאן בזמנך הפנוי רציתי... אנחנו נניח שאתם עוצרים כל שעה כדי לחדש את זה אלא אם כן נאמר אחרת. כן, אני אומר לשיר תשמרי לי הייסט אחד בבקשה, עדיין לא. ומה שאני אעשה זה אני בבקשה אגש לדלת, אפתח אותה. אוקיי, עדיין עוקב. אתרחק, אתן מכה לגרזן ואברח. גלגל התקפה. ערן, בזמנך הפנוי רק אמרתי ביתרון. יכול להחזיר לי את האנשו. בזבזתם את הכסף עליהם? עכשיו אני כבר... אתם זוכרים איפה שמתי אותם? איפה הם הלכו לאיבוד? הם הלכו לאיבוד ליד החדר של... עם החמורים. בולט מימין למעלה. לא, לא, מימין למעלה, איפה שהיה את הבולט? לא, זה לא עם הבולט, זה עם ה... לא עם החמורים, החמורים מתו באותו סיבוב. כן. לא היה שם, כן. נראה לי שפשוט מחקתי אותם, אז שנייה נשלף אותם מהדף הראשי. לא משנה, מתי שיש כזה. הלו? אוקיי. אז... רגע, רגע, רגע... אז כולם חוזרים? כן. לא, רק שלי. ושלי. רק של סקול וזה. למחרת נוכל... מחר אני אטיל. כן, מחר אני... אוקיי. אוקיי. בוף. אוק, לא! כן, התקפה על הגרזן. שתיים או אחת. שתי התקפות או אחת. החלטה שלך, אבל... אתה גלגל ביתרון. כן, אז התקפה ראשונה הנה היא 24 with sneak attack, כוז גלגלתי ביתרון. התקפה השנייה כבר בלי יתרון אני חושב. לא, עדיין ביתרון. עדיין ביתרון? כן. Fascinating. אז כן, אני אעשה גם את זה. ואני... רגע, שורטבואו? שורטבואו. אוקיי. אתה רואה שהחץ הראשון פוגע וקצת סודק את הגרזן, והחץ השני פשוט ניתז ממנו. ניתז ממנו. כן. מהמם, ואני ארוץ לי חזרה למעלה, אני לא יודע איפה אני מביא את עצמי, אז תגיד לי אתה. מפה... 100 זה לכאן בערך? אין זמן. או. אוקיי, האם אני סימינגלי פצעתי את הגרזן המוזר הזה? אתה לא יודע, יש שם גרזן מקריסטל ואתה סדקת אחד מהם. Oh God. אני מרים את עצמי למעלה ואני אומר סקול, prepare for incoming wounded, שיר, בואי. What is he talking about? אני שמח בסוף סוף מישהו עולה על הטלטום של שיר. אני אומר, שיר, יש שם גרזנים מקריסטל, אם הם לא חיים, אנחנו יכולים לקרוא אותם בשביל הרבה כסף.
אז בבקשה. בסדר, ללכת להביא אותם? כן, אבל... רגע, תעשי דודג'ג של לפני שאת מחליטה לגעת בהם. ערן! אני אגב בדודג'ג של... אם שיר תכין את עצמה לפני שהיא נכנסת... שנייה, תנו לאנשים לסיים לדבר. אם שיר תכין את עצמה לפני שהיא נכנסת, היא גם יהיה לה הזדמנות להשתמש בריאקשן? אתה יכול להגיד שהיא נכנסת ככה בזהירות, בהכנה לזה שמשהו יקפוץ עליה או יתקוף אותה. אבל אני אומר שהיא לא יכולה להתחמק ולנסות לשלוף את הגרזן בו זמנית. זה kind of mutual exclusive. היא תהיה מוכנה לקרב, היא פשוט תנסה לתפוס אותו. אני אשמח לעשות את זה. סטלפלי, לרבית. אני אשאל כמה אתה משדר מזה. הוא הולך על תקרה, בסדר גמור. אוקיי, לא, השאלה אם אני שומע אמפתיה, אנחנו לא יודעים מה. אוקיי, מה שיר מנסה לעשות? שיר מכינה את עצמה לקרב, כאילו משהו הולך לקפוץ עליה, איזה חרבות, גרזנים, ספרים, יתושים, חרקים, כלבלבים. תופס את היד שאין לה את המגן ביד, בעמוד של הגרזן, ומנסה למשוך. גרגל אתלטיקה. לא, כוח ישיר, כוח ישיר. אוי, זה אותו דבר, זה בסדר. צל בינתיים, לוחש לך באוזן, זה לא רעיון טוב, היא אומרת כל מה שהיא, היא חושבת כל מה שהיא רואה. זה ארגול גבוה, זה 14 מקומיה. את מנסה ככה לתפוס את הגרזן וככה, הוא לא עושה במקום. צל, הם תקועים, אני אנסה להיכנס, אני אנסה להיכנס לעמוק יותר, לתפוס אותו מהצד, לדחוף אותו החוצה. האמת היא שולפת קרובר. אתה תשבור את הגרזן מקריסטל. גלגל כוח ביתרון. היא מנסה לשחרר אותו ממה שמחזיק אותו, לא לשבור אותו, כן? אוי ואבוי. 14! אנחנו רואים ככה את שיר, מנסה ככה לשלוף את הגרזן והוא לא יוצא, מנסה להניע אותו החוצה והוא לא זז, היא באה עם ככה עם הקרובר ככה, מנסה לשפשף אותו החוצה, לשף אותו ואז אנחנו ככה מסתכלים עליה, היא ככה מסתכלת ככה על הפאנל ככה מהצד קלינק, בונק, וכל הפאנל העצום הזה יורד מהקיר עם הגרזן, עם הגמד, עם כל הקריסטל והזהב ונוחת עלייך תבליט של גמד בתוך הפאנל ופשוט ככה נופל עלייך, נגיד שאת קצת מוכנה לזה, הדבר הזה כבד, זה 25 קילו, זה שקול כמו כלב גדול. היא תנסה, במקום להחזיק את זה למעלה, לנסות להניח את זה בהכי עדינות שצריך על הרצפה, ואם תאשר להטיל על זה פדרפון, אני אשמח. לא, זה פשוט נוחת עלייך עם רוב המשקל שלו, זה כמו כאילו זרקו עליך כרגע, דני. משאינה את זה על המטטה שלה, כי המטטה יכול להחזיק את המשקל, ולאט לאט יורדת איתו לכיוון הזה, ואומרת, צל, אני צריכה את הבור. לא, אנחנו קודם כל נקרא לקיירו, אנחנו רוצים לוודא האם חפץ הוא קסום או לא. אז יש לך שם פאנל של קריסטל וזהב וגרזן יפהפה. זה נראה מאוד מרשים. אברוס, בואי נרגע. סקרול יושב, מסתכל על החלון שכולם הולכים ומתחיל להיעלם. לא, זה סקרול עם קיירו, אל תשכח. כן, לא, אני עדיין כאן, כי בסוף לא צריכים אותי. אז אני בינתיים מנסה להשיח את דעתו של סקרול ואומר, בואי נרגע. מה זה קלו? של מי זה קלו? שלי. זה הנשוף שלי. אוקיי, סבבה. קראת לאברוס. כן, אין דבר, אני פשוט... סקול מוציא שח, דרקונים ומתחיל לשחק. קיירו שחק איתו. כן, זה מה שאני עושה. קיירו, אתה יודע שעוקץ בטווח של הבליינסייט, כן? כן, אני יודע. הוא צריך להיות פה כדי להיות כאילו... הבעיה היא שהוא כבר לא מנסה יותר, הוא כל הזמן הולך וחוזר והוא יותר מהיר מעוקץ, אז זה לא משנה. לא, אבל אם צל עומד כאן, עוקץ צריך לעמוד פה, ואז יש לו טווח ראייה מאוד נגבל. האם סקול משחק דרגון צ'ס לבד או מול קיירו? מול קיירו. תעשו גלגול דרגון צ'ס אם יש לכם, אם לא, אז אינטליג'נס. אוקיי. ותגידו על כמה זהב אתם מעברים אחד מול השני. זה תלוי בכם. One gold.
אני, יאללה, אני מחשבתי אומר להם רק תיזהר, הוא מרמה. אבל אני לא אומר למי אמרתי את זה. רגע, intelligence save זה כמו האינטרגי שלך? כן. אז אנחנו, עושים ככה מעבר מהלוח שחמט כשסקרול פותח כמה מהלכי פתיחה מאוד מרשימים. מה אתם עושים שם בחדר? האם החפצים האלה animated? כרגע? אתה לא יודע. לא, אני שואל את אברוס. רבה, detect magic? לא, אתה יודע, אני חושב שזה... identify? לא, סבבה. כן, אידנטיפיי מהיר יותר. לעשות אידנטיפיי. אידנטיפיי מהיר יותר. כן, כי... במקום לעשות דיטק, מה זה לא... במקום דיטק, היי, זה קסור, יש לסכול משהו. בוא נעשה אידנטיפיי זה אידנטיפיי. אידנטיפיי זה עדיין לוקח אותו זמן, תכלס. נכון, אבל במקום לעשות דיטקט ואז. כן. לא, זה נראה לך כמו גרזן רגיל, למרות שהוא מאוד נראה יקר ערך. אוקיי, סונג, אני צריך בבקשה את ההייסט. Let's do this, שייסל. אני בא לפה, אני רוצה לבקש הייסט. אז אנחנו נגלגל יוזמה. אז שיר זזה לאחור ונגלגל את היוזמה לבקשתו של ערן. אברוס, get to safety. גם אני! לא רע בכלל. אז אנחנו מתחילים משיר שמטילה הס. כן, ושיר אומרת לך, זה אחד לפני האחרון היום אם אני לא נחה. בנג! מה עבר עושה? רגע, אני, רגע לא, אני גם אומר לשיר, שיר אני צריך שאת תלכי חזרה. טוב. זה קריטי. אברוס ויכולה לעוף עד לפה. וקלו הולך לפה ושנגיע בפח שהוא מגיע לפה. ויושב ובוהה בהם משחקים. צל מרגיש סרד של אנרגיה ומהירות. כן, כזה. אז השיער שלך עולה ככה גבוה ונהיה צהוב פתאום. All right. Shizels. Let's do this. אני הולך, רגע, מפה. אני הולך לפה. אני עושה dodge action. אוקיי. ואז יש לי עוד action. אני אעביר את התור כדי לדאוג שיש לי את מלוא התנועה שלי אחרי זה, אני אתחיל עם דודג' אקשן ואני אפתח את הקבר. אוקיי, עובר עוד תור של הייסט. אתה שם את הידיים, תופס ככה מתחת לקצוות של המכסה, אתה מנסה להרים את זה, זה לא זז, זה כבד מדי. הבין שהוא מתחיל להרים את הכבר, אבל הוא לא מצליח. אוקיי. גיידן. אופרינג. אני מציע את הפסל והכתר, שם אותם על ה... זה, על הטומב. זה אקשן. אז אתה כבר שם את הדברים על הכתר. ואז אני מנסה לפתוח את ה... זה. כבד מדי, לא נפתח. כבד מדי, כבד מדי, כבד מדי. אתה מרגיש שיש שם קצת גיב שזה אמור להיות מסוגל להיפתח, זה לא נעול, זה לא magically sealed, זה לא דבוק, זה לא כלום, זה פשוט כבד. Investigation. זה גוש של אבן. Investigation. What are you investigating? I'm looking for a latch or something that would allow a opening of this seemingly lock. Opening mechanism? What seemingly lock? I don't know, maybe it's vacuum, maybe there's... לא, אתה משמע אותי, אתה מרגיש שיש לזה קצת תנועה, שיש לזה קצת גיב, זה לא נעול, זה לא דבוק, זה לא magically sealed, זה פשוט כבד. אמצעי הזזה. כן, אני מבין שאני... אני מסיק שאין איזשהו מנגנון שמונע ממני לפתוח את זה, זה פשוט משקל. כן.
I see. One minute, one second. Okay. אני לוקח תנופה. I'm giving it a swiftness of movement, כאילו key point. Okay. And I'm gonna try to run and kick it over. Momentum במקום strength. Dash, כאילו, כן. Dash, זה... Trying to use momentum to... over. גלגל אתלטיקס. דאבל דאש ריצה ואיתה. אתלטיקס או אקרובטיקס? אתלטיקס. אתה מנסה לכוון כוח. 9. אתה בא לך, זה, אני דוחף את זה ו... לא, זה לא זז. אהה. כן. אם אני משתמש בטלפתי, כולם שומעים? כן, חוץ מכאן. כן, אבל האם שלי... אני מסתכל על, על איפה שאני חושב שהאימפ נמצא ומסמן רעיונות? Any ideas? רואים לך, יצא לך, מסתכל החוצה מהדלת כזה, מסמן למסדרון הריק כזה. Oh God, אני יודע מה אני צריך לעשות. Oh God, זה הולך להיות ממש ממש רע. מה? Oh God. שיר עושה משהו? האמת שיש לי שיטה יצירתית. אתה יכול להשתלף? ערן? הייתי רוצה להגיד שבגלל שזה היה כבד וגדול, אז שיר כן הפילה את הקרובר שם על הרצפה, שהיא תפסה את הלוח הגדול? גלגל קופסרים. אם אתה... יש לי שיטה אולי יצירתית לטפל. לא. שיר לא יודעת לא לבזבז סיוד. שיר אומרת, מעניין עוד מה הוא רוצה לעשות. בינתיים הזמן עובר. אם אתם רוצים 10 דקות, אני יכול להטיל איזה פאבריקייט ולנסות אולי לשנות לזה את הצורה. אני רואה שאתה לא יודע על מה מדברים. בעיקרון תמיד אפשר להשתמש בשמן וקרובר. נכון. כי יש לנו איזה שלוש, כמה יש לנו? יש לי שלוש פחיות של שמן לפחות על שיר. אני יכול להפוך את זה ל, לא יודע, פחיות של אבן או משהו מפגר כזה. האם יש סיבה לשמור על היוזמה כרגע או שאנחנו... כן, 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 יש. או שעובר הזמן. יש לנו את הצנצלת של ה... יש סיבה. יש לנו את העשן הירוק שממס גם אבן. נכון, יש לנו עשן ירוק. אני לא יודע מה הוא ימס בפנים. שנייה, אוקיי. מה שאני עושה זה הדבר הבא. Oh God. Dodge action. לא dodge action. Key point for dodge action. אני מוריד לעצמי גם את השני. אוקיי. אני מהמר שיותר קשה לפתוח את הקבר כשהדלת פתוחה. אני סוגר את הדלת. נשאר לבד בחדר מאוד מפחיד. זה היה הרבה יותר. זה היה 4-1, 1-2, ועוד את משהו. זה היה קיצוני. אוקיי. כן, מה אתה עושה? מנסה לפתוח את הקבר, ואז רץ חזר לדלת ופותח אותה. אז רואה לך ככה, לא נפתח. סיריסלי? כן. It's a fun. שיר? אני קודם כל אני פותח את הדלת, כן? אגב,
אגב, אני... I'm not living inside here with them. רגע, שיר? שיר... אה, רגע, אני יודעת. אם הוא מנסה עדיין להמשיך להתק את הגרזינים וצריכה להביא לו את המוץ, מה אתם חושבים? קיירו וסקרול גגלו אינטליג'נס. גם אברוס לידי. מה? גם אברוס שם. כן, אבל הם משחקים. אז שיר בעיקרון תלך להביא את ה... תעוף לכאן, אני אגיד, אצל יש לי... למרות הפתיחה החזקה, קיירו מצליח למנף הגנה. ולהתלושלך. אני פשוט מועסך על ידי כל מיני קולות וצעקות. יש שיגידו שיש לך קולות ברות. אגב, אני שולח לעידן הודעות בפרטי, זה מחשבות שלי על איך לפתור את הבעיה שאני מעביר לו דרך עוקט. אברוס? תגיד לקלו, קלו, תסתכל אם יש משהו אחד. עם מה? הוא עם קלו יראה משהו מיוחד. אוקיי. כששיר מגיע בדיוק לראות ככה את הקיר סגור וצל בדיוק ככה פותח את הדלת. אני רוצה בבקשה לדעת האם יש רונות על הקבר, ואני רוצה אני עדיין לבוש בבגדי המלך. אתה רואה את שיר מחזיקה בשתי ידיים בקבוקון שמן וקרובה, זה אולי יעזור לך לשחרר את הגרזנים. אוקיי, הבנתי. אני אומר לשיר, יש לי רעיון גאוני. כן. אני שם שני זהב. אתה אוסף עוד עצמות לאוסף? לא. אני מתערב שני זהב שאת יכולה לנצח את סקרול בשחמט. אתה הולך להפסיד. ומצוין. תשלחי לפה בבקשה את קיירו ואת אברוס. אבל קח את זה, זה אולי יעזור לך. אוקיי, אני לוקח את הקרובה. קרובה ואת השמן. אוקיי. אברוס רצית? רגע, רגע. אתה מודע לזה שאתה פשוט יכול להגיד לאברוס לבוא. האם יש רונות על הקבר? כן, האמת אין לה תנועה, היא תקרא לך את זה בטלפטית אברוס קיירו. טלפטית סקרול מציעה גם רצועות אור עם השמן והקרובל, אבל זה ינחם כבר. האם יש סיבה לשבור עליה זמן עדיין? אני מניח שכן, כי אני עדיין ארצה לברוח מכל הדברים האלה כשהם מתעוררו. אני צריך שקיירו יגלגל יוזמה, ו... מה צל עושה עם שאר התור שלו? אני הולך לנסות לעמוד עם הקרובר ליד הקבר. אוקיי. שיר דיווחה לכולם. כן, היא אמרה, אברוס וקיירו צריכים אתכם, היא דיווחה. והולכת חזרה לשחק עם סקרול? אין לה מובמנט עכשיו, אבל כן. אנחנו נוציא אותו מהיוזמה. ההייסט נשאר. קיירו. סבבה, אני אומר. המזכירה שלך אומרת לך שיש לך הודעות. כן, כן. אני אומר, נראה, המשחק הזה מתחיל לשעמם אותי. שיר, תפסי את מקומי, ואני הולך. בסדר, בזמן שאתם מחלפים, סקרול מטיל על עצמו גיידנס. אני רק רוצה לומר ששיר מגלגלת בחיסרון כי היא מרוכזת בלחש שלה. זה לא אמור להפריע יותר מדי, אני חושב, זה כמו לזמזן לעצמך משהו תוך כדי. כן, אבל זה שיר. וגם, זהו, כששיר מתיישבת היא רואה ש... קיירו בקושי מחזיק את ההגנה של הכלים שלו, כי סקרול לקח יתרון מוקדם. אברוס. בסדר, אבל שחמט זה רק כל הרון של הצד האחרון. למען האמת, כן, אם שיר עושה את הדבר כמו קודם, אז היא גם ככה מתרכזת ככה בלהחזיק את הנוסחאות של הלחש רצות, לא כדי שהיא סופרת לאחור את השניות, ומנסה לשחק משחק בצורה שיהיה סביר. זהו, אני לא יכול לזאת. דבר ראשון, היא לא זוכרת מסחרות, היא אומרת לצלים, תריצו אותו מהר. זה קריזמה, לא אינטליגנציה. צל. אוקיי, צל הולך לנצל את מלוא המובמנט שלו כדי לרוץ עד לסקרול, לבקש ממנו גיידנס ולשמור את האקשן שלו כדי לרוץ חזרה. סקרול כן. הוא, סתם אותי לחשוד שאתה זומם משהו,
אבל בגלל שאתה, אתה וסקול בוטח בך, הוא ייתן לך כאילו... לא טוב. כמה תנועה זה עושה? אני לא יודע, אבל יש לי מלאלת אלפים תנועה. שנייה. הוא יכול לקרוא לעשות דש? רגע, זה 6 וזה עוד 14 זה 20 26 תכף להוסיף עוד 6, להוסיף עוד 7, אז זה 42 ונגמר לך פה 260 לפני הקליפ. אלא אם כן אתה עושה את הפעולה הנוספת. אני עושה גם את הפעולה הנוספת. כמה מהירות שלך? 50. אז זה לא 52, זה 62. עם 100 עם ה... עם הייסט, נכון, זה 100 עם הייסט. זה 100 עם הייסט. אז זה 72. זה 72. אני רוצה שאברוס יטיל פרספשן לראות אם בכלל הוא שם לב שעברת לי. שנייה. אתה על 600 רגע, 72 זה שם אותך פה עם 61 וזה 65 כן, אברוס שם לב נהדר הרוח עפה לו בשיער כן, הוא שם לב כי אתה מגיע בסוף התור שלך לפה דן, אני רוצה שתעביר את הפיט למטרים ותרגיע למה המהירות שלך שאתה עושה את זה כמה? אם אתה מח אחד אני אחשב, אני אחשב אני אחשב, תפשוט קיירו כן, טוב, אני ממש אתקדם עד לשם עוד 70 רגע, אבל השתמשת באקשן בשביל לזוז בסוף או לא? זה היה כולל הכל רגע, שנייה, שנייה, אני דעתי 90 בפעם הקודמת למרות ש... 120, זה צריך לזוז לכאן בפעם הקודמת ועכשיו אני ממשיך זה בעצם, רגע, זה בעצם 100 feet movement, עוד 100 feet action, עוד 100 feet עוד action, עוד 100 feet dash אם אתה מזבז את הקי-פוינט אני מזבז את הקי-פוינט, יאללה, לכיף זה 400 feet כן, לחלק אני לשלוש. מחשב, אני מחשב לחלק לשלוש בשש שניות זה 121 מטר לשנייה לא, 121 חלקי 6 תרגם לי לכמש זה יוצא 20 מטר לשנייה כפול 3600 לא, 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 לא אני מחשב לכמש תרגם לי לכמש שנייה, כן, סבבה, כן 73.152 כמש אוי ובוי אתה 50% יותר מהיר מדום גאי כשאתה על הייסט אוקיי. פה, אוקיי, אני נכנס לחדר. אני רואה רונות? רונות. לא, אין פה שום דבר שתפס לך תשומת לב מבחינה הזאת. האם אתה יכול לעשות דיספל מספיק גדול על החדר? אני צריך לעשות דיספל, אני די בטוח, רגע, אני די בטוח שבהגדרה של דיספל הוא צריך לבחור אפקט שהוא יכול לשים לב אליו, חפץ או ייצור אוקיי הוא תמיד יכול לבחור את הסרקופג תעשה דיספל מג'יק על סטופידיטי זה דיספל סטופידיטי זה משהו אחר האם יש לך איך לגרום למחסה של ה... נו, של הקבר להיות יותר קל או לנו להיות יותר חזקים אין לארג' או משהו אינהנסביליטי של קלריק למשל רגע, תגידו, אנחנו עדיין עושים את זה בתורות או שעכשיו כן, אנחנו חשוב לנו לשמור על ההייסט אוקיי, אז מי עכשיו? קיירו סיים, אז תור אברוס אתה תמיד יכול לצאת לשפוך שם שמן ולהשתמש בקרובר במאמץ מוצאים זה או ש... באמת שאין לי, כאילו הדבר היחיד שאני רואה שאני יכול לעשות כאילו ישמיד את האבן הזאת היה... פבריק היה מה? פבריק יש לי רעיון
דיסינגרייט. יש לנו את עדות, יש לנו חבל, אפשר לייצר מערכת גלגלות להרים את המכסה. זה ייקח אינטליגנציה וזמן. אופציות שסקרול לא יטבח בכם. יש לי אופציה, יש לי אופציה ממש ממש קשוחה, אבל אנחנו צריכים את הניסוי הזה לעשות מחדש, אז עוד לא. תכלס, אני חושב שאם, אחרי שאני חושב על זה, אם עבר עושה טיל פאבריקייט, הוא יכול להמיר את הבלוק שיש הזה, שיושב לרוחב, לבלוק שיש שיושב לאורך, לא? כן, זהו, אני יכול או זהו, להמיר את זה לחתיכות קטנות של, לא יודע, אבנים קטנות. זה עקרונית זה ליצור חפץ, משהו. אני יכול ליצור... תיצור פסל צנצנות או פסל או אתה לא מתמיר את החומר לחומר אחר, אבל אתה יכול לקחת כל חומר, אם לא טועה, בסדר גודל של עד 10 פיט, 10 פוט קיוב, ולשנות את הקונפיגורציה שלו. אז אתה יכול להפוך את הלוח אבן הזאת לחלול, ובאותו זמן לעשות קוביות אבן בצד. אני יכול להפוך את זה לחור באמצע ולעשות את זה. הוא יכול להפוך את זה לשני משטחים שכל אחד שוקל חצי מהקודם. או שהוא יכול להכין מלא מלא בולברים משיש. לא, לגנוב מהחומר את מה שהוא צריך. אברוס, do it. אבל זה ייקח 10 דקות. אוקיי, that is option B. זריקת אינטליגנציה למשחק בינתיים. אם אתם רוצים להמשיך עם זה, כן. טוב, יש משהו אחר עברוס שאתה יכול לעשות? כי יש לי רעיון. אני חושב שברגע ששירית ישבה וככה הסתכלה ואולי אפילו הזיזה משהו אחד הוא נכון, סקול מזהה פרצה ופורץ משסה את ההגנות. כל העבודה כך. אין לי משהו. צל? אוקיי. קחו שנייה אחת. אני חושב שאני יצא לי קנק מהגב. טוב. האם... אוקיי, אני הולך קודם כל... איפה קיירו? קיירו כאן. הנה קיירו. טוב, אני הולך לפה. אני נכנס לדודג', אני פונה לאברוס ואומר לו, תגיד, יש לי שאלה. האם אתה יודע על דרך לגרום לחפץ אנימייטד להפסיק להיות אנימייטד? תמידית. אני אעשה ארקנה? רגל ארקנה. ספל מג'יק. זה תלוי. זה בדרך כלל ספל. אם זה סתם שריון או גרזן, דיספל מג'יק אמור לעבוד. אני חושב שבידע הפשוט הזה, אברוס יודע שחפצים שמונעים בכוח קסם, אפשר לשתק אותם זמנית עם דיספל מג'יק. אבל לא הולך בראש כרגע שום דרך לבטל את זה או לחסל את זה לחלוטין. אוקיי. אני מחכה לקיירו. רק ליתר ביטחון אני רוצה לפרוס פה את החור כדי שיהיה להם נקודת מילוט אם צריך מהר. אוקיי. בעצם לא, אני לא אפרוס את זה פה. אם כבר אני אפרוס את זה בחוץ. לא, אני לא אפרוס את זה כרגע. אוקיי. אוקיי, אני נכנס לחדר. כן. עכשיו, ערן, תקן אתם, אני טועה, אבל זה נראה שלכל הגרזנים כאן יש איזושהי תושבת מסוימת. כן, אני אחזור לשוב. Ten, עכשיו, 9 glittering panels are set into the west, south and east walls. Each panel is a 6 foot tall, 3 foot wide, 1 inch thick rectangle of golden crystal carved with a bas relief image of a dwarf warrior clutching a battle axe. אוקיי, רגע, אבל היה כאן בהתחלה הפתית שהם מזיזו אותו? כרגע, כשנכנסת ראית שאחד הפאנלים שאני יושב בחוץ עכשיו על הרספה. אוקיי, אולי להסיר את כל הגרזנים. זה, הפאנל הזה כבר לא קיים. אוקיי, ואני מנסה להסיר את הגרזן הזה מהפאנל. גלגל אתלטיקה. לא, גלגל, כוח.
חכו רגע, אני רוצה שכולנו ננסה יחד לדחוף את המכסה. אוקיי, אז אני hold my action עד שמישהו... תצמדו לקבר ונעשה את זה יחד. רגע, אתה רוצה שננסה כולם לדחוף את הלוח? את הקבר? למה אתה לא רוצה לנסות להסיר את הגרזנים? כי את זה אני אוכל לעשות גם אחרי שיגמר ההייסט. אוקיי. טוב, אז אני נעמד ליד הקבר ומוכן לעזור עם המינוס אחד לחייסט. אבל רוס, אני מניח עושה אותו דבר? כן, כן. אמרתי הכי גרוע בעולם. אבל בעיקרון, אנחנו מוסיפים לקרי קפסיטי. שוב, לכל חבורה, לא משנה איך אתם עושים את זה בצורה אופטימלית וכללית, תמיד יהיה לפחות איזשהו חיסרון גדול אחד. במקרה שלכם, זה להרים דברים. כן. All right, we have crowbar, I have... אז בתור של צל אתם עושים את זה. כן. אני רוצה ש... אני רוצה ש... שסקרול ושיר יגלגלו יוזמה. ברגע ש... למען זה שם את שיר כמעט באותו מקום, זה לא משנה. למרות שזה עלול להשתנות. ברגע שאתם, עם הכוח המשותף שלכם, אתם כולכם דוחפים את, את הפאנל, והוא פשוט ככה, עם קצת מאמץ, ונופל מהצד השני. ברגע, ברגע שאתם קצת מזיזים אותו, אתם כבר עם התנופה דוחפים אותו, אבל כשהוא כבר מתחיל לזוז, אתם שומעים דברים בגמדית. לא יודע, אברוס אמרנו שיודע גמדית? לא. אף אחד לא... אברוס עשה קסם בשביל לקרוא. נכון, אף אחד מכם לא באמת יודע גמדית, אז אתם שומעים ככה שו יאו נא יאו יאו גוף. ו... סוג של, אני מדמיין את זה גמדים מאוד קרובים לקלגונית. וכל הגרזנים שככה שינק יוצאים מאותו שבוע שלהם. אתם משדרים את מה שהם אומרים שלפחות... לא. היות ואמרו שזה בתור שלי, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה בבקשה לפתוח את הבור ממש פה, אפילו מתחת לקיירו. לא. מה? אבל פתחתם את ה... I'm getting you all out of here. אנחנו אמורים להילחם בהם. כן, אבל לא כשאנחנו באמצע שלהם. אבל פתחתם את ה... כן, עדיין, יש לו אקסטרה אקשן. נכון, יש לו אקסטרה אקשן. יש לך אקסטרה אקשן. אוקיי, אני פותח את ה... אתה יודע מה? כן, אני אפתח את הבור מתחת לקיירו. אוקיי. אני מדבר פשוט את קיירו פשוט נוחת על הרמה של שריונות וגזרות. אני חושב שצריך לגלגל זה, לגלגל זה פירסינג דמג' או משהו. לא, זה בסדר, זה סטאק היי. הוא לא נופל הרבה. עדיין, הוא נופל על הרמת מתכת. אני רוצה לגרור את אברוס לתוך הבור. אני רואה את זה כמו... רגע, לפני זה, אני לא יכול להיכנס לבור עד שאני לא מביא לך את התיק. בסדר, אני אקח ממך את התיק. אני רואה את זה כמו מישהו שקופץ לבריחת כדורים רק שזה עשוי ממתכת. כן. וכל הכדורים שפיציים. כן. אוקיי. וזה אומר ששניהם נמצאים בתוך הבור. בור. אברוס, גטין. בתורו. לא, אני גורר אותו פנימה. יש לי מובמנט. אוקיי. אז זה מין כזה, אברוס, גטין, ושום. כן, זה כזה ככה. זה ככה, אנחנו רואים את זה בגלל שסציאלנו בהייסטד, אז הכל יש לו ככה קצת בחצי מהירות, אז אנחנו רואים ככה, אנחנו שומעים את הכה, ואנחנו רואים את הגרזנים, ואז שולף את החור, ורואים ככה את קארם ככה מתחיל לפעול, ואז אנחנו שומעים ככה בראש, אבר שומע את זה ככה קצת יותר מדי מהר, אמא סגדים, ככה, וואי, וואו, שום, לתוך החור. האם אני יכול לסגור את החור? לא, אני חושב שבזאת נגמרו לך האקשנס. אוקיי.
לא, הוא עשה אקשן לפתוח. ואקשן לדחוף את ה... לא, זה מובמנט. לדחוף דמויות זה מובמנט. להזיז דמויות זה מובמנט. כן, אבל לפתוח את הסרקופג היה אקשן זה דרש פעולה מכולכם, ולפתוח את החור היה אקשן. הבנתי, אז אם הייתי חכם יותר, הייתי פותח קודם את החור, ואז דוחפים את הזה, ואז זורק אותם פנימה, ואז סוגר את החור ובורחים. בגלל זה הייתי בטוח שהחור היה פתוח. כן, כן. אז אוקיי, אני עצרתי את הסיטואציה הזאת, זה מה יש. אוקיי. בוא נפתח של דודג'י? לא בדודג'. דודג' נגמר בתחילת תור שלך, אז אתה צריך להפעיל אותו שוב. אוקיי, אז אני בדודג'. אמרנו עם היש יש לך AC 22, אוקיי. כן, אני אסמן רגע את הדודג'. והוא היחיד שנמצא בממד הזה, לפחות. כן. עכשיו, אני לא חושב שהם ידעו להיכנס לבור, ולכן אני שוקל לצאת מהחדר. השאלה אם אתה מנחש שהם יכולים לראות לממד אחר. עוד לא עשיתם את הגליף הזה בכניסה לבור, נכון? עשינו. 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 אוקיי. שילמנו. רגע, הגליף של הטייני האט. כן. אוקיי. זה והרזרקשן גם עשינו. כן, יש גם רזרקשן. שנייה, הגדרות רגע של טייני האט. Creatures and objects within the dome, when you cast the spell, can move through it freely. זאת אומרת שאם אתם פותחים את זה, ויש משהו בתוך הדום שאתם לא רוצים, you're screwed. כן, אבל מצד שני אפשר לפתוח... מה הגודל של הדום? 10 פיט. תכלס, איך שאמרנו שזה בנוי? בגלל שהכבידה של הבור היא כלפי מטה, תמיד, אז כשאתם פותחים את הדום, פשוט ככה נפתח בדיוק ככה מעל הבור. למרות הוא חסה פי שתיים מהבור. זה נראה בערך כמו פטריה, בגדול. כן. תיקח מהבור, תעשה סביבו מעגל של 5 פיט, וזה בעיקרון הכיפה. כן. אז היא תמיד תהיה סגורה, לא יהיה בה שום חורים, אבל היא תכלול כל מה שהם מסביב לבור. האם אני יכול לשלוף, ואתה תקרא לזה אקשן, אז כנראה שלא. לא, אני אנסה to taunt them out. אני רוצה ללכת למסדרון שנמצא פה. זה מין כזה פיום, ואתה בחוץ כבר. פיום. כן. אוקיי. אוקיי, I do that. Go for it. 1, 2, 3. סקרול, איפה אתה הולך? סקרול! אני לא סל. 4. כן, סליחה. זה כל הצעדים שלי? לא, לא נראה לי. 5. 6. 7, 8. 9. 9, 10. 11. אני אבחר... 12, 13, 14. אני אבחר לעצור... לא רגע, מכאן לכאן זה 12. אני אבחר לעצור. אוקיי. אני אבחר האמת לזוז עוד אחד, מספיק לי. זהו, אני אעצור פה. יש לך מספיק מהירות, אני לא אתחיל לחשבן את זה. כן, כן. אוקיי. גרזן הזה ניגש פה לרחף מעל קיירו ומרביץ לו. שייט גייס, הייתי בטוח שאני משך אותם הצידה. למה נשק כפשוח? זה נשק מרחב, הוא לא תמונתי, הוא מאוד דביל ועושה משהו מאוד מכוון. הוא כמו תוכנה, תכלס. אוקיי. חשבנו שמצאנו באג והם לא יכולים להבחין בממדים אחרים. על אברוס 10 לא יפגע, על קיירו 15 כנראה גם לא יפגע. לפחות איראן לא מגלגל את זה כמו ההצלות שלו. על אברוס 17 לא יפגע, ועל קיירו 8 לא יפגע. לא סקרול. אני חושב שזה סקרול די שמע את ה-או שייסה, ואז
אברוס גטינג פשוט וככה זה וואטה הא? ואז המון כזה אאו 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 סקרול תופס את פול מהרצפה שיהיה עליו ומתחיל לזוס לאין לו שמית של מושג לאן לכיוון ההוא זה או דרך המסדרון או דרך הבור, אני חושב שאני יודע מה יותר קל. כן, שיר בדיוק אתה שומע אותו בטלפתיה, צורקת לכולם, ניצחון טכני, ניצחתי את סקרול! הרווחתי שני גולד, ליטרלי. המשחק עדיין נשאר, לא סיימתם אותו טכנית. היא עדיין אומרת את זה. שיר. חכה, חכה לספיק. סקרול שולח אותה לשבע מימדי הגיהנום ומשיכה לבוא. שיר תעשה דש ותנוע זה 17 עוד 3 זה פה היא רואה שהחדר ריק נכון? היא רואה מכאן שיש בתוך החדר הסודי שמצאתם יש אוסף של גרזנים רחפים שמנסים להרביס על איזשהו עיגול שחור על הרצפה והגרזן שהפאנל שהנחת במרכז החדר פה הגרזן פשוט עכשיו מרחף באוויר זה מעניין שכחתי את המוזיקה טוב, אז תגיד לו פויה, גרזן רע ותעשה לו קוויקן אלדריץ' בלאס אוקיי, אני חושב שהקוויקן אלדריץ' בלאס יעיף את הגרזן על עוקץ עוקץ בלתי נראה, אין מה לעשות אוקיי, זה מחתיא אבל הראשון זה פוגע וזה אף צמוד לעוקץ כן אוקיי זהו אז אותו גרזן בדיוק והוא מרביס לעוקץ הוא יכול לראות אותו? כאילו, הוא יכול לדעת שהוא שם? כן, אתם רואים ככה, כל מי שמסתכל עליו בגרזן ככה, כנראה שיר או צל, רואים אותו ככה הוא נע, ועוד פשוט ככה מניס עצמו להרמה ופשוט קלינק באיזשהו משהו מרחף אתם שומעים את שיר אומרת, נראה לי פגעתי לו בראש טוב, זה פוגע, הוא חוטף שלוש שלוש סלאשינג. אתה רואה שככה שינק, הוא נתקע במשהו ובאמת כזה אה! לגמרי פגעתי לו חזק בראש. יש לגרזנים ראשים בכלל? אופס, התעלמו מזה. סליחה, רציתי לשלוח את העיגול אחורה כדי שנראה את כולם. אחלה. הגרזן הזה מרביץ לקיירו? פוגע? שמונה סלאשינג. וטור קיירו. אוקיי. סבבה. פלש, רואית את זה אני פשוט כותב בצ'אט את מה ששיר אומרת לכולם מנטלית טוב, בינתיים אני חושב שהכי בטוח זה להישאר בבור ככה תור הבא בטח יעביר אותי אם יש מישהו בתוך הבור, shoot him out כן אגב, תגיד, כשהגרזן הרבית לעוקץ, נראה שהוא יודע איפה הוא, או שנראה שהוא לא יודע איפה הוא, אם אני יכול לך לדעת? הוא פגע בול. אוקיי. בסדר, אז אני משתמש באקשן שלי, נגיד להציץ, להיות בקשר רגע עם עוקץ, לראות שזה מה שקרה, להשתמש באקשן בשביל להעלים את עוקץ. אוקיי. בחזרה לממד שלו, ו... חוזר חזרה לבור אוקיי, אברוס טוב, אברוס Thunder Wave במקרה הזה יכול להיות ממש מגניב אני חושב חשבתי על Cone of Cold Cone of Cold לא דוחף אבל זה כלפי מעלה וזה מקפיא אבל זה כלפי למעלה וזה מקפיא זה קול של 60 זה אחד רחב אני אפתח עכשיו קוביה של 15-15 כלפי מעלה שדוחפת זה נכון אבל אין לי את זה אין לו Thunder Wave Don't dismiss your first level spells אם היה לו משהו מגניב אולי היה לו את Thunderstruck
פנדרסטפ. אם אני עושה קון אוף קולד כאילו בשטח, תקשיב, אם אתה מתחתית את החדר, אם אתה מכוון ישירות למעלה, אני אגיד שאתה יכול לפגוע ב-1, 3, 6 ו-9. כל שמיד מסביבך. אבל אני, אירן, אתה יודע, הוא כן נמצא בתוך בור של 10 פיט, כלומר... כן, אבל הבור הזה מפוצץ. כשהוא עומד בתוך הבור הזה, הראש שלו מגיע כמעט לסוף. הבור שלכם מפוצץ. דחפתם שווה ערך לארבעה יצורים פנימה. וואו, זה הטלר. היי, זה יותר טוב משלי, אל תדאג. זה סביר, עם כל הכבוד. אוקיי, עשית קרון וקול ישירות למעלה? כן. אוקיי, בוא נראה מה הקון סייב של גרזן מרחף. אימיוניטי לקולד. אולי. בוא נראה. Damage immunities, damage resistances, condition immunities, senses, resistances. אוקיי, בוא נגלגל לו קון סייב. אחד. פשוט ככה, אתה רואה ככה, הקור עוטף אותו, ופשוט ככה... כפול לחלוטין, נופל לרצפה ומתרסק. שלוש. אותו הדבר. מה שאומר שזה היה בול החיים שלהם 28, כי הקרן שלי של ה-14 עשתה להם חצי. שש. אותו הדבר. מודיפייר, אז כאילו ותשע 16, אז אותו הדבר גם עם היתרון. אז צריך להגיד לך שק, וארבעה פשוט קופאים ונופלים לספעה מתרסקים. אחד מהם נופל ליד קיירו ופשוט ככה הרסיסי קריסטל מחלחלים להם במורד השטויות שסנתם בתוך הבור. בסדר, זה קריסטל, אם זה שווה. כן, זה כאילו, זה לא משנה, זה היה שלם, זה היה עוד יותר. זה תוקף אותנו. הגרזן הזה מגיע... רגע, בונוס אקשן וריקוי. בונוס אקשן מה? ריקוי. אוקיי. בליידסונג. בליידסונג, נכון, זה השם האמיתי של זה. בליידסונג. אני תמיד שוכח. אלפסונג. מספר 5 מגיע לרחף ליד קיירו ומרפיץ לו. כמובן. מספר 2 בא לאברוס ומרביס לו. תקשיב, את קיירו תקף עם שני חדים. אוקיי. צריך הולך לעשות את הדבר הבא. הוא הולך לעשות, איך קוראים לזה? Disengage, as a key point. הוא הולך, רגע, מינוס 1, יופי. הוא הולך לרוץ על הקבר, להשתמש באקשן אחד כדי סטלפלי לקחת משם את שתי הידיים, ואז להשתמש באקשן כדי לסגור את הבור, ואז לרוץ כלפי מעלה. לא יודע איך זה מסתדר מבחינת צד. אוקיי, אמרת, רץ פנימה, תופס מה שיש בקבר שנראה כמו ידיים, ואז סוגר את הבור ורץ חזרה. Yep, running out this way. You have the actions for it. Bonus action. מה שאני רוצה זה... כן, אני ב-disengage. מה שאני רוצה בבקשה זה לעשות זה כך ששיר לא תראה שעשיתי את זה. אם אתה עושה את זה עם disengage, יעלה לך או key point ל... עשיתי כבר key point. אוקיי, אוקיי. אז אין שום בעיה. אם אתה רוצה שהיא לא תראה, גלגל sleight of hand. אוקיי, אם אני צריך לעשות סלייט אב הנד פלוס 5. אין לה יכולת לעבור את זה, אין לי סיבה לגלגל. אתה לא יכול לגלגל את הפלוס 5 לתוך הגלגול הרגיל שלך? אני לא חושב שאני באדוונטג' אבל, אז 21 כעיקרון. שאלה אם אתה לא יכול להוסיף את הפלוס 5 לגלגול הרגיל שלך.
שאתם נרגל לחוס 5. אוקיי, תבדוק את זה. אוקיי. אין לה סיכוי לעבור אותך, היא תהיה, יש לה פלוס אחד כאילו. מכיוון שהיא לא עושה את זה באופן אקטיבי, אנחנו משתמשים בפסיבי שלה, ולכן זה 9, אז לא. גם אם האקטיבי לא היה לה סיכוי, זה בסדר. אז קיירו ואברוס פשוט ככה נחנקים להם רגע בתוך הבור. Light of hand, הנה, הוספתי עכשיו 5, מעולה. האם צל עוצר שם? If I have more movement, I shall keep going upwards. יש לך עוד, סליחה, חשבון. 37 משבצות ללכת. לא, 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 סליחה, כי עשית חלק מהם ברף טרעין. אז זה 30 וזה 22, יש לך 22 משבצות לנוע. אוקיי, אני אגרור את סונג לפה. אז זה לפה, זה עולה לך עוד 7, אז יש לך 15. ואני אעבור לכאן. ואני אעצור בזה. ואז ככה, everything's fine, don't worry, everything's fine. כן, טוב, סבבה, בסדר. אוקיי. אתה יודע מה? טוב, לא משנה. הספסתי את ההזדמנות, כי כבר סיימת את אותו. בוא נראה. רציתי להפסיק לך את האס ברגע שבאת למשוך את שיר. כדי לבטל את הריכוז, כדי שלא תזיז אותה. לשיר יש perception של 120, נכון? יש לה... לא, דארק וישן 120. הבנתי מה אתה אומר, מה לעשות, עשיתי כבר. אז מה ששיר רואה, אני מניח שהיא רואה את זה, היא יכולה לראות שחלק מהגרזנים חוזרים חזרה לתושבת שלהם. טוב, סקרול. אתם שומעים לדיווח טלפתי, הגרזנים מתנהגים יפה. אתם שומעים מסקול, הגרזנים מתנהגים יפה, זהו. סקול מגיע לפה, הוא רואה את שניכם כאילו? כן. הוא מסתכל עליך במבט חשבני כאלה. Something is wrong here, I'm not really sure what, I want to blame you, but I'll get proof first. אני אומר לו, גרזני קריסטל שווים הרבה כסף, הם פשוט חדים. שייני? שייני. Yes, very shiny. סימן שאלה. No. הם קיים. אתה בתוך מימד אחר. אני יודע, אני יודע. מה סקרול עושה חוץ מזה? מישהו עונה לו על השייני, כאילו? לא. לא. אני מניח שהוא רואה את הפאנל של הזהב והקריסטלים פה. יש את הפאנל, כן. בסדר, פאנל זה... זה פאנל גדול של זהב וקריסטלים. כן. שזה שיין. הוא מסתכל על הפאנל, מסתכל על החלק כזה. ומסמן, לא הלכת לקחת? נו. לא עכשיו. ומתחיל לחזור, מפסס את הקבר לחלוטין. מתי נגמרת לך התנועה? זהו. זהו. שיר. הדבר הזה, שיר מניחה חוסם את הדרך לדלת, נכון? לא, הדלת היא כפולה. יש מספיק מקום... לא, השאלה אם הדלת תסגר והוא יהיה בחוץ או בפנים? אם תסגרו את הדלת עכשיו, הוא כנראה יהיה בפנים. אוקיי, אז... אבל... צריך להיכנס נימה כדי לסגור את הדלת, because the door swings in. אוקיי, אז שיר מבקשת מצל הדרכה מנטלית איך לסגור את הדלת? לא, למען האמת, בגלל שהדלת נפתחת פנימה, היא נפתחת ככה פנימה, אז כדי לסגור אותה, היא דחוף את הגרזן החוצה. תראה את הגרזן פנימה. כן, כן, שיר מבקשת מצל הדרכה מנטלית איך לסגור את הדלת? היא מקבלת תשובות? היא כאילו... היא מקבלת הוראת שוט ווי אקס. היא עושה קוויקן אלדריץ' בלאסט על האקס. אוקיי. אחת.
שתיים. השני פוגע ומעיף אותו פנימה. ורק הפורס, המג'יקל פורס עוטף אותו ככה, רועד קצת ונופל לרצפה ומתרסק. זה היה הבונוס אקשן. שייני? אין לך מספיק תנועה בשביל להגיע בשביל לסגור את הדלת. אלא אם כן, שנייה, עד לסגור את הדלת זה אובג'קט אינטראקשן, נכון? זה לא האקשן. זה יהיה אובג'קט אינטראקשן, כן. אז היא תעשה דש, תגיע לדלת, תסגור אותה, זה 120 פיט, ויש לה עוד 80. זה 3. זה 12 קוביות. זה 19. לפה זה 20. זה 12 קוביות נפשה. סליחה, היא עפה, אז לא אכפת לה, בסדר. כן, 12 קוביות. ואז היא, אחרי שהיא סוגרת את הדלת, היא פשוט... היא עפה חזרה, יש לה עוד 8 קוביות והיא עפה לפה. היא אומרת, טוב, אני מקווה שגרזנים לא יודעים לפתוח דלתות. קיירו עושה משהו בתוך הבור? רדי אקשן לאנדרוס בלסט, אני מניח אם אני אראה אויב. להתקיע את הדבר הראשון שאני רואה כשהבור נפתח. כן, לא. שזה מאוד משעשע, אבל קיירו שם במצב קרב, בזמן שאלף לידו רוקד עם חרב. אברוס. זהו, זה לא כזה. זה יותר כזה, זה יותר כזה תנועות ככה. אתה מכיר את הריפוזים של הקוזאקים עם החרבות? משהו כזה, כן. אברוס עושה משהו בתוך הבור? נצמד לקיר ומנסה לא להיחתך. לא, אין משהו מיוחד, מחכה כאילו לצאת לו. אברוס רוקד. צל. אוקיי. צל הולך לנצל את המובמנט שלו כדי לרוץ לשחמט ולסדר אותו במצב מנצח עבור שיר. גלגל? גלגל אינטליג'נס. אתה מגיע לשחמט ואתה רואה שזה כבר מזמן שחמט, אבל סקול ממשיך מלהיות מישהו אמר פשוט? 15. אתה רואה שהמצב של סקול ממש טוב? זאת אומרת, הוא באמת, הוא תור טוב אחד, הוא טעות אחת של שיר מלעשות מט, ואתה לא יודע, אתה לא יודע איך לפתור את זה לגמרי, אבל אתה מצליח לסדר את זה ככה שזה יהיה לטוב אתה. לא, אני רוצה לסדר את זה צעד ממט. אתה לא, אין לך מספיק, אתה לא מבין את המבנה של המשחק מספיק. אבל אתה יכול להזיז כמה דברים כדי שזה לא ייראה כאילו יותר מדי, ושזה יהיה קצת יותר טוב אתה. ואני אפתח את ה... לא, אני לא אפתח עדיין את הבור. טוב, בסדר, אני אפתח את הבור. יופי. ו... אתה חוטף. אתם רואים אור מהרה שוב. ואנחנו, כן, אני חושב שאנחנו יכולים לצאת מטרן אורדר. כולם מסכימים? כן. אוקיי. ושיר אומר את סקול, עכשיו אתה יכול לקחת את זה, אבל זה קורה. ואנחנו שומעים ככה, אנחנו רואים ככה את צל לאט לקחה, ככה לרגע נראה כאילו הוא אחרי בנדר. אני, לפני שאני אהיה באוו, אני גם אעלים בבקשה את רביט, וכן, שהוא לא ייפצע שם משהו. נכון, הוא היה שם, רביט מת. למה? כי הם רצחו אותו. רביט, נאו. דוד, הוא היה בזה, בהייד. זה לא משנה להם. יש להם בליינסייט. הייד זה לא אותו דבר כמו בליינסייט. זה חדר ריבועי פתוח, הם שמו לב אליו. בשביל הייד הוא צריך משהו שיסתיר אותו. אם אין לו קמופלאז' או אובסקיורמנט שפועלת נגד בליינסייט, הוא לא... היה להם תור שלהם לכל אחד, אפילו חלק מהם, שני מהם, הם חיסלו אותם. הבנתי, אז אני רק אשים את הדגש שזה היה ההתלבטות שלי, כי עדיין לא היה להם את התור הזה לפני שפתחתי את הבור, ואז אמרתי, טוב, אבל אתה לא תוקף אותו, אז אני לא אעלים אותו, אבל בסדר, סבבה. כי יש... כי יש... כשסקול חוזר בדיוק האייס של צל נגמר שהוא קולט אותו מעל השח? לא, הוא זד הצידה, דיר הבנס הוא זד הצידה. הוא זד הצידה ואחרי זה פתח את החור, יואל. כן. זה בסדר, לשיר עדיין אין סיכוי טוב. גרגלו שניכם אינטליג'נס. ואני בינתיים לוקח רגע את צל הצידה לדבר על אסטרטגיות וגם את אברוס. כן. אוו! רגע,
רגע, מגילה לא שם לב למה שצל עשה, הוא לא נראה שהוא תופס את השינוי העדין בלוח, ושיר מנצלת את היתרון הזה כדי לדחוף את הצד של מגילה יותר. זה שיר עושה צד שמבחינתה הוא אנדומיין לחלוטין. כן, אתה רואה לך, רואה לך את שיר ככה, זה יפה, פלונק, ו... אוקיי, מבחינתי אפשר לנוח וללכת לשטוח את זה. אוקיי, תראה, יש כמה דרכים. קודם כל, אתה יותר מהר מהבן אדם הממוצע, אז... כן, אז... והקבר כתובה. שיר, תשחקי שחמט, אנחנו מדברים ואת לא מצטעת כאן. אני אוכל לא משתמשת במזל. He's faster than the average elf. כן. בכל מקרה את משחקת שחמט, והקבר כבר פתוח, אז פשוט יכול להיכנס, להוציא את הדברים החשובים משם וללכת ברמה העקרונית. I have everything I need. לקחת משם. אני לא יודע אחרי שזה נשמע בסדיות, קיירופ שומר בכל הקבר כבר פתוח. אני לקחתי, אמרתי שלקחתי. לא, הוא אמר שהוא לוקח עתידה, הוא אמר שהוא לוקח עתידה. אני אומר, I have everything I need. אוקיי, לקחת משם את מה ש... אני מניח שמה שצל עשה, זה פשוט, בלי לחשוב יותר מדי, הסתכל בתוך הסרקופג, תפס משהו שנראה רלוונטי, דחף את זה לתיק. ושם זה עדיין נשאר. רגע, מה לקחת? מבחינת ה-viewpoint, מה שאנחנו ראינו, זה את החלק העליון של הסרקופג, לא ראינו בפנים, פשוט ראינו את צל ככה, ורגע, צולל רגע פנימה, שולף משהו, דוחף את זה לתיק, בלי שנראה בדיוק מה זה, וברח משם. אני נשאלת את הדבר הבא, האם ראיתי... אני מבקש לומר שאף אחד לא הבחין בזה. כן. האם ראיתי גם כתר או משהו כזה שהיה רלוונטי בפנים? לא. אוקיי, אז I have what I need. שום דבר כתר. מה ראיתי בפנים? כן, מה ראיתי בפנים? שום דבר כתר תחתים. אירן, מה ראיתי בפנים? אתה שואל על זה עכשיו. כן. אתה זוכר, בעיקרון בגלל שעשית את זה כל כך מהר, מה שאתה זוכר זה משהו שנראה כמו אוסף של עצמות בתוך תכריך שחור. עצמות שנראות כמו עצמות מתאימות לגמד, מבחינת הפרופורציות והאורך. ועכשיו עולה לך מחשבה אחת בראש, אנחנו רואים ככה את צל, שולף ככה, מושיט את זה לתוך התיק שלו, ושולף גופה של חפרפרת. מה? ואז אנחנו נראה לי שאנחנו נעצור במבט של זה של... מה? ופה אנחנו נסיים. לא לקחתי את הידיים? אתה לקחת כמה דברים, אנחנו נדבר בדיוק על מה אחר כך, אבל זה אחד מהשם הדברים שלקחת. חפרפרת. גופה של חפרפרת. אורייט, שאלה קטנה, אנחנו יכולים להגיד שעשינו עכשיו שורט רסט? כן. בסדר. ורגע, זריקת אינטליגנציה האחרונה למשחק? לכו על זה. רגע, בסוף עשיתם רק שורט רסט, לא לונג רסט, נכון? כן. חבר'ה, שיר ניצחה במשחק. רגע. לא, זה... לא, זה... זה שתיים מול אחד. חסר... אה, זה השתיים. כן, השתיים זה הקודם. הבנתי. אז סקרול מוסי, קצת מבולבר כנראה מזה ששיר שיחה להפוך למשחק כך מהר, אבל הוא מהר מאוד מסיים לנקות את הכלים שלה ולחזמץ. בזמן שסקרול מסתכל על המפה, הוא קינקו, הוא מסוגל לזכור ולהתיק דברים, הוא קולט שמישהו שיחק לו בלוח, כי הוא חיגו, אחרי הכל. מכיוון שהוא גיגל 7 אינטליג'נס מול ה-15 של צל, אנחנו נגיד שיש... כן. אז זה, אבל אחרי זה, עם הזמן, הוא קולט שמישהו הזיז את הדברים, הוא מסיים את שיר, אוסף את היוניטס בתיק, לוקח את הלוח, מגיע לצל, ומוריד לצל את הלוח על הראש. שיר מגיע לצל, אומרת, טוב, הפסדת בהתערבות, שתי הזהב שלי. אתה נתשתה זהב. אוקיי. האם אתה חושב שמישהו עשה משהו ממש ממש מגניב שמגיע לו השראה על זה? אני חושב שהעבודה מאוד עקומה על להחזיק את סקרול בצד הייתה עניין מאתגר ששווה להתחשב בו.
כן, התפעול שלכם של זה, תוך כדי שאנשים מסכים את סקרול, זה מאוד מאוד, לא יודע, וויקן או ברניז או משהו. וצל ככה זה השראה. Yay, I have inspiration. Now I have inspiration, I didn't have one before. אוקיי. אני רציתי לומר על הטיולים של ההייסט, שהיה מאוד משעשע. כן, זה משעשע, אבל זה נראה יותר כבר יכולות של... כן, זה לא משהו נורא יצא דופן. האם תכונת אישיות סיבחה למישהו את המשחק? כן. סיבחתי את כולם כרגע. כן, אני חושב שסיפור רקע מסבך לכולם את המשחק כבר כמה פגישות. כן. סקרול מקבל את האינספיריישן. אני דיברתי עליי, אבל סבבה. לא, זה התכונה של סקרול שמסבכת, אז הוא מקבל את האינספיריישן. לא, זה דיברתי, אבל אוקיי, סבבה. היה לך כבר או שזה הראשון? זה הראשון, השתמשתי בקודם. סבבה? עוד מישהו? אירן, איך נהנית מהקרב שהיה לנו בתחילת המשחק? שנייה, האם הנטייה של מישהו סיבחה את המשחק? זה די מיקרון. לא פול נטרל, אני לעולם לא אקבל מזה משהו כי אני טרו ניוטרל. זה לא פול סטופד כבר. לא, אני... כן, אתה לא פול סטופד. טרו ניוטרל, לא לא פול, רק ניוטרל. ניוטרל סטופד. אוקיי. בוא נגיד ככה. לגבי הבולט, הוא לא עשה כמעט כלום. הוא שקט, רוב הזמן שלו היה ברל אייס. זה היה קצת מבאס. אתה צריך לעשות שני דברים. אחד, להביא לי יצורים גדולים מיניונים. היית אפילו איזה ארבע בולטים תינוקים קטנים. זהו, שהוא ספציפית רציתי שיהיה מפלצת אחת, ואני צריך לחשוב על העובדה שאתם כמעט כולכם ספלקאסטרס, אז כנראה שלג'נדרי רזיסטנס זה די חובה למפלצת אחת, אם היא צריכה להיות אתגר. אני הייתי הופך את הבולט עם כל הכבוד במקום לזומבי בייס. זה ספציפית, השארתי undead כי זה היה לפי ההגדרות של המשחק, לפי ההגדרות של ההפקה. והשנייה שאתה הופך עוד לקונסטרקט, הרבה מהלחשים של הולד מנסטר וכל מיני כאלה פשוט לא עובדים עליו. הם לא, הולד מנסטר עובד. לא בהכרח, הולד מנסטר יעבוד. כן, הולד מנסטר עובד. בין לא. בין לא עובד על קונסטרקט. כי הם לא יכולים להיות צ'ארמד. הם לא יכולים להיות צ'ארמד. בין לא משפיע על קונסטרקט. ערן. אני כאילו שואל את עצמי... שנייה, בעיקרון הכלי גולם, הכלי גולם גם לא יכול להיות פרלייזד. אז אולי אני צריך לחשוב על משהו כזה. אני פשוט, אני לא רוצה לעשות משהו שהוא ספציפית אנטי משהו שאתם עושים. ספציפית משהו שהוא אנטי הבילד שאליו כיוונתם, כי זה סתם מגעיל. אבל אני כן מכוון משהו שיגרום לכם קצת לחשוב אחרת ויגרום לכם קצת לשנות טקטיקות. עכשיו... אתה מתכבר על משהו שיכול להיות מונסטר? מה? לא, בשנייה שיש לך קלריק שיכול לעשות בין ועוד קונצנטריישן ספל, אתה צריך לעשות דברים שהרבה יותר עמידים אני אקח את זה בחשבון, ואני חושב שבאמת לחשוב על קצת קונדישן אמיוניטיז, או אולי לג'נדרי רזיסטנס. בעיקרון חשבתי עליו, הוא לא אמור להיות מטורף, הוא לא דמי ליץ' או משהו, אבל אני חושבת שעשה יותר, הוא היה אמור טיפה יותר לאתגר אתכם בחירת תנועה, אבל נו טוב. הוא לא יכול לדעות. דבר ראשון, יש לנו מוביליטי מאוד גבוה בקבוצה, ויש לנו הרבה מאוד דיסאבלים. בגלל זה גם הבאסליקס שהיה לבד, לא היה לו סיכוי לעשות כלום, ולזה לא היה סיכוי לעשות כלום. הבאסליקס גם לא היה מאוד אתגר נורא גדול. בסדר, העניין הוא שהם יצורים מסוכנים יחסית והם לבד. כן. אם תסתכל על הסלד, הסלד הראשון שנפגשנו, קראנו אותו, כי יצא לנו זריקות ממוצעות. הסלד האחרון נכשלנו קשה כי... היה לנו מזל גרוע, אבל זה לא כאילו היה משהו... אני יודע שמפלצות יחידות סובלות באקשן איקונומי, ודרך להזן את זה עם עוד מיניאנס, וזה משהו שאני אכניס כי הוא יהיה תמטי ומתאים. כן. אני חושב שאני אלך על הבאסליקס, כי
מצד שני, תשים לב שהמכניקה של הקבוצה, הטקטיקה של הקבוצה, היא ראונד ראשון פחות או יותר, כל הדמויות עושים דיבר. זה נטרל וכן, דיבר, כן. טראק, מורידים המון לחשים של דיברים, יש לך 3-4 מטילי לחשים שדופקים דיבר על מטרת יחיד, וכל הקרב בעצם נגמר בראונד השני אם הוא הצליח או לא. יש בזה משהו. יש לך את צל שמביא לך 4 ניסיונות של סטאנינג סטרייט יכול להביא לך, יש לך את אברוס שהוא וויזרד, יש לו רשימה של 5,000 דיבאפים שונים, יש לך כהן שיש לו גם על הדיבאפים, יש לך את קיירו שתוקע אותך בביסי בלתי אפשרי של אולד מונסטר, ויש לך את שיר שיכולה להעיף מישהו 40 פיט לכיוון. כן, כן. הראונד הראשון המפלצת צריכה לעמוד בהנסלוט של באטל קונטרול. אם היא מצליחה, מה שקרה בקרב הקודם, הסתכלתי על הווידאו של הקרב הקודם פשוט פעמיים. הוא עמד בראונד הראשון, בראונד השני כבר אנשים הפסיקו לעשות דיבאפים והתחילו לנסות לעשות נזק, אבל בעצם בזה הפסידו את היכולות שלהם של הקרב, כי הוא לא נפלו בראונד הראשון. ובראונד השלישי כבר כולם בפאניקה כי הוא עוד עדיין עומד. דרך אגב, אחרי ההם דור, עשינו מלוכה קצרה או ארוכה? קצרה. ושוב, אני לא רוצה לעשות משהו שספציפית אנטי הטקטיקה שלכם, רק לעשות דווקא. אבל אם אתה מסתכל על, נגיד, אנחנו עכשיו נמצאים במכרה של, אפילו לא מכרה זה, מקדש, ישוב. סוג של ישוב, כן. והם בונים על מלכודות וקלריק בייס ספלס. זה האופי של הדוורפס. ארטיפייסרס וקלריק. כן, אבל כשהקומה הזאת כבר אין בת הגמדים שאמורים להגן עליה, אז יש גבול למה שאפשר לעשות. כן, וגם הדוגרדים חיללו את כל המקום. כן, גם דואגר, זהו, אם שמתם לב לזה או לא, הדואגר היו שם מספיק זמן לפניכם, והם די חיללו שם כל דבר שהיה קיים. אז הם הפילו הרבה מהמלכודות לפי הלא. למה יש שם סלאדים עדיין? לא הבנתי. כאילו, מה לעשות? הסלאדים יכולים להתחמק, הסלאדים יכולים לעשות invisibility at will. כן. ו... חכה שתי דרגות, חכה. והסלאדים גם טיפה יותר אינטליגנטים, הם חלקם, לא יותר חצי מהם ספלקסטרס, אז הם יודעים עם מה שווה להם להתמודד עם מה לא. כן. אבל אני מדבר על הצים, על האופי של הסלאב הזה במבוך. יש לך גמדים, יש לך דוגרדים. האופי... גם הדורגרדים, אם הם נמצאים מספיק זמן, דורגרדים הם סוג של גמד, בשנייה שהוא נמצא שם זה לא רי פארטי, זה לא אורק שבא, שורף, לוקח וממשיך הלאה, זה גזע שיבוא ונסה להשתלט. לא בכך, גם הדורגר עושים הרבה רייבס, ככה הם משיגים דברים. אין להם את ה... אני בדיוק קורא את החלק הזה בטום אוף פאולס, בדיוק סיימתי אותו. אין להם את ההתלהבות הזאת של היצירה כמו לגמדים רגילים, והם בעיקרון אומללים בדרך קבע, והם די ככה, הם רשעים ומניאקים ולוקחים מה שבא להם. ואין להם את הנטייה הזאת הגמדית של פשוט להשתקע, לבנות משפחה ולייצר דברים. אם היו נחמדים, לא היה נשחת שבט שלם. בעיקרון, עכשיו אין לי שום בעיה להגיד לכם, כי די גיליתם את כל הדברים החשובים, למרות שלא עברתם על כל דבר בקומה הזאת. כן, אירן, דגש קטן. אם אני פתאום נזכר שהיה עוד דברים מעניינים בקבר, דוד, אני רץ, פותח אותו, לוקח, בורח. אז אני אגיד לך שאני חיכיתי... אוקיי. בגלל כל התזזיתיות, בגלל ששמענו ליוזמה כל הזמן, בגלל שכל הזמן עשיתם דברים, לא היה לך רגע אחד לבחון את החדר הזה. אוקיי. ובקרון התמה של הקומה הזאת זה תכלס באמת פורטרס קבור ועבוד של הגמדים המקוריים שהאמבר הלס פשוט חפרו את הדרך לפה בטעות
והדורגר השתקעו פה זמנית. אז המקום הזה נטוש, יש בו, רק מי שיכול להיכנס אליו בכוח יכול להיכנס אליו, אבל הוא גם, הוא גם מקום מאוד רציני מבחינת המשמעות שלו למבוך עצמו, כפי שראיתם מכל כל השערים שיש פה. ויש פה מקלחת עובדת עם סאונה. כן, ניצלתי אותה. כן, כן, השיר כבר קבעה ששם אנחנו עושים את המנוחה הארוכה. זה בסדר. כן, אנחנו עדיין לא עושים אותה. אין סיבה כרגע. אני פשוט חושב, אני פשוט חושב שהקומה הזאת היא די הבונקר של הווינצ'סטרס מסופרנטשרל, כי זה פשוט מקום משוריין שאף אחד לא יכול להיכנס אליו כמעט, ואתם יכולים לבוא, לנוח שם, לארגן אוכל, יש לכם מקלחת, יש לכם שערים לכל מקום. זה יותר מדי, זה הפורטל האב. כמעט. מה שאנחנו צריכים זה גייט שיש את הסוחר, את הבלאקסמית, אני חושב, בואו תעזרו לי לבנות את הקרפטינג רולס ויאללה תקימו שם מוצב. האמת שזה אולי ברמות היותר מכון, כן, אין סיבה שלא נגיד לאנשים שלנו טוב להשתקע קצת שם. כן, אני רוצה צל בהזדמנות יעשה ריצה קלה לכמה מקומות במבוך, לדוגמה למקלחת, וישים שם שלטים של This belongs to team מלכת האורבים. לא כולם מלכת האורבים, כי שלושה מתוך חמישה. אבל עוד לא החלטתם, עוד לא נתתם שם לצוות הזה. נכון. תגיד רן, יש את מה ששלחתי לך? מה שלחת לי? Demon in the Crow. אוקיי, כל מה ששלחתם לי פרטי אני אסתכל אחר כך, עכשיו 11, אני צריך להוציא את הכלבים ולך לישון. ולסגור את השיתוף גם. כן, אני חושב שדיברנו דברים מעניינים. אנחנו בשלוש עוד ומשהו. לילה טוב, אני כנראה אערוך את הוידאו הזה מתישהו מחר. ביי. אוקיי, ביי. מה ש...